שתיים, שלוש, שגר. אנחנו בשידור, שיעור, שיגור, חצות לילה, לא קרה שום דבר, ואין כך אף אחד לא ישן, ומי שישן שיתעורר. או שיותר נכון, כולם ישנים בעמידה, זה לא משנה אם הם ישנים בשכיבה. בכל מקרה, אנחנו כאן, אתם שם, או אתם כאן ואני שם, והכל יבוא על מקומו בשלום. בכל מקרה, טוב, קודם כל צריך להפיץ את השידור, לצרף, לשתף, ומה שעוד אפשר לעשות. אני פה עדיין, שנייה, מה זה פה? שנייה, מה פה מפריע? זה מפריע? שנייה. אני אומר, כל מי שנמצא בשידור הרגיל, לרחלי ולניר, תעברו לאתר מפתח הגאולה. השידור בשיגור, והשיגור בשיעור, והכל סבבה. העיקר שאתם פה, אני פה, אתם שם, אנחנו כאן, וכולנו שם, והכל בסדר. אדם נמצא, תדעו, איפה שהמחשבות שלו נמצאות. זאת אומרת, איפה שאתה חושב, שם אתה נמצא. אז כדאי שיהיה שיגור בשידור, ושיעור בשיעור, ושיהיה מה שצריך להיות, בעזרת השם. טוב. אז ככה כמה דברים, אנחנו אתמול דיברנו על המשפט, ואנחנו בפרשת משפטים, ושהכל הוא בעצם דבר רוחני, וחייבים להבין שמעצם הרוחניות של הדברים, אנחנו נמצאים בעיצומו, שבעצם כל הסימנים של גוג ומגוג כבר כאן. עכשיו, גוג ומגוג זה לא איזה משהו, אירוע חד פעמי, זאת אומרת, האירוע השיא שלו, אומר הגאון מווילנה, ייקח בין דקה לשלוש דקות. זאת אומרת, שאתה שומע ואתה מפרשן את זה בצורה של מה שקורה היום, אתה מבין שזה מדובר על פצצות אטום, או על משהו שהוא פצצות לא אוניברסליות, מה שנקרא. אז כל מי שאיתנו כאן וכל מי שיכול לעבור למפתח הגאולה, אני עשיתי את זה רק לגיבוי פה, שתדעו שאנחנו שדרים כרגע מאתר מפתח הגאולה, מכמה סיבות, הפיסטוק למשל לא נותן לי לעשות תמונה אנכית, והתמונה אנכית היא טובה לעריכה, מה שפה קשה לי לעשות, וגם אתה חייב לקרב את זה, זה כל הצורות שהם יודעים לעשות, כל היצורים האלה. אז אנחנו ניגע בכמה דברים כאילו שמבחינת הרעיון, גם בצד הרוחני וגם בצד הגשמי שלהם, שנדע איך אתם תעשו שיתופים, תעלו בבקשה, כל אחד שיעלה את השידור אליו לסטורי, מה שנקרא הסטורי של עצמו, וכמה שיותר אנשים, אל תחששו מהשעה, השעה היא שעה טובה. אני רק מזכיר, יום חמישי, ראש חודש, החל מהשעה 4, תעלו להר ציון, תביאו אתכם מכל טוב הארץ, אל תחסכו ואל תחשבו, ובעזרת השם, השם יהיה בעזרנו. הבנתי שיש קבוצה ש... טוב, לא משנה, אז בואו לא נדבר על זה בדברים, נדבר רק דברים טובים בעזרת השם. עכשיו תראו, אני התחלתי אתמול, ואני רוצה לגעת קודם כל באפקט הרוחני של הדברים, שנוכל להבין אותם קצת יותר לעומק. אנחנו כעם, או כבני ישראל, בעצם שהציבו אותנו כאן על האדמה הזאת, שהיא, הרי האדם נקרא כי הוא חלק מהאדמה, והאדם היהודי, שהוא האדם שלו, והאדמה שבו, היא לא נדלן. תדעו,
כשמי שקורא לאדמתה הקדושה של ארץ ישראל נדלן, הוא נכנס לדלות והוא התחשבנו איתו את זה. כי זה לא נד, זה מתחיל בנון ונגמר בנון סופית, זאת אומרת, זה 50 שערים. ארץ ישראל, המהות שלה, היא קודם כל אדמה קדושה, אדמה מובדלת. אדמה שכל עיני העולם באופן עובדתי נשואות לאדמה הזאת. והיום כשאתם רואים את התשקורת העולמית, ואיך העולם הפך להיות מה שנקרא כפר גלובלי בשפה שלהם, אז אתה מבין שכל העסק הזה, באמת, מה אתה נקודה, אפילו לא ראש של סיכה, אתה כלום במפה העולמית. לא משנה אם היא שטוחה, או היא עגולה, או בינונית. זה שיש אירופה אנחנו יודעים, זה שיש אמריקה אנחנו יודעים, כי עובדה שהן קיימות. זה לא משנה עכשיו אם מתעגלות כלפי מעלה, או מתעגלות כלפי מעלה, זה גם לא משנה וזה לא מעניין. המרחב הגדול והסופי פה, זה שיש פה את 70 אומות העולם, ו-70 אומות העולם, אנחנו היינו אמורים להיות הראש של כולם, וכל עוד אנחנו לא הראש של כולם או שלהם, אז הם מסוכסכים איתך. הם רוצים שאתה תהיה ראש. הם רוצים אותך, כי בשם שלך אתה אומר אני ישראלי, בתוך המילים, בתוך הישראלי שעכשיו קבעת, יש בזה ראש. המילה ראש לי ראש, או אל ראש לאל. זה ישראל. עכשיו, בכל עוד אתה לא ממלא את התפקיד הזה, ואתה שם לך פה ראש ממשלה שהוא דובר את השפה של הגויים, אז מה אתה רוצה שיקרה? אז אתם לוקחים את זה למקום של כביכול טוב שהוא יודע לדבר איתם, אבל כתוב גם בקללת בלעם, זאת אומרת שהיא ברכת בלעם, אבל הוא כותב שבגויים, זאת תורה קבע, בגויים לא התחשב. אתה גם נקרא עברי, כי אתה כאן, והם מעבר לכל מה שאתה חושב. מעבר לשפה שלך, מעבר למחשבה שלך, מעבר לקיום שלך, מעבר לגיאוגרפיה שלך, מעבר לכל מה שנקרא תורת ישראל, שקבעה שאתה מעבר. ואתה לא רוצה לקבל את זה, אתה רוצה להיות כמו כולם, את רוצה להיות כמו כולם, כולם רוצים להיות נוח, כולם רוצים לשוט בתיבה הזאת. אבל נוח בעצם היה מובדל, כי נוח, כל העולם היה מעבר, הוא נשאר, וכולם טבעו. וחוץ, אומר המדרש, רואים המפרשים, חוץ מאדמת ארץ ישראל. ארץ ישראל לא השתתפה במבול. עכשיו, הרעיון שתמון בארץ ישראל הוא בעצם בנקודת ההתחלה שבו השם בורא את עולמו, העולם שאנחנו חיים בו. והנקודה הזאת היא מתחילה במקום שקוראים לה ציון. השם מציין את הנקודה שבה הוא מתחיל לברוא עולם. והנקודה הזאת היא קוראים לה הר ציון. הר ציון זה, או הררי ציון, זה המקום שבו אנחנו בירושלים נמצאים בכל ערב ראש חודש, ועם ישראל, זאת אומרת, זה הכל מקום אחד, אותו נקודה ששם יש גם מזבח, שם יש את המקדש, שם יש את הנקודה, בשתי נקודות מרכזיות, אחת היא הנקודה שנמצאת איפה שהמזבח, איפה שקודש קודשים, איפה ש... לא איפה שהכותל, אלא באזור של הכותל, מה שנקרא הר הבית. ובצד השני, יש את ה... איפה שאנחנו הולכים בהר ציון, איפה ששמו שמה. בשני המקומות שמו שני מבנים. אחד, זאת אומרת, איפה שאנחנו הולכים, זה, שם זה אתר מלכות בית דוד, שם נמצאים מלכי בית דוד. ואיך פועל הרעיון? נדבר טיפה על הכישופים והדברים שהם עושים. הכוח נמצא, הכוח יורד מהשפע, יורד מעת הבורא לכמה נקודות בעולם.
והנקודה המרכזית, או שתי הנקודות המרכזיות בישראל, הן סובבות, מתחילות לסובב את איפה שנמצא המזבח, איפה שנמצא קודש הקודשים, ובצד השני, איפה שנמצאים כל מלכי בית דוד. ואיך הם חסמו את הדבר הזה? איך, הרי יש פה דברים שלא לימדו אותנו, אנחנו לא מבינים אותם. כדאי שנבין אותם, כי כמה שתדע יותר, תבין יותר, ואז גם אתה יכול להתמצא בסביבה יותר. ואיך זה עובד? תראו, יש שם שתי כתות שקוראים לעצמם דתות, שאחד זה נקרא ישמעאל והשני נקרא עשיו. עשיו נקרא אדום, ישמעאל קוראים לו היום ערבים, ואלו, וחוץ מהם יש עוד אומות קטנות אבל חזקות מאוד ששולטות בעולם. אחד זה עמלק, אחד זה הערב רב, שהוא נמצא בתוכנו ממש, זאת אומרת זה גם פלישתים וכל מיני כאלה. עכשיו תראו, אני רק מזכיר לאלה שנמצאים באתר הרגיל, תעברו לאתר שנקרא מפתח הגאולה שמארח אותנו, כי הפיסטוק פה עושה בעיות. עכשיו, אז מה הרעיון שעומד פה? הקאט דת הזאת שנקראת אסלאם או נקראת ישמעאל או ערבים, אלו נמצאים, שיטת הכישוף שלהם איתה בכלל כל דת, כל המלחמות היו רוחניות. בוא נתחיל. עכשיו, אנחנו לא יודעים כמה מלחמות באמת היו, כי כל מה שנקרא היסטורי, הכל מזויף, שקר כללי, שאתה לא יודע מה באמת היה פה לפני 200 שנה ולפני 500 שנה. אתה רק יכול לדעת שלפני 2000 שנה היה פה בוודאות בית מקדש, ואתה רואה את השרידים שלו, ואתה יודע בוודאות, לפי השפה שאתה משוחח בה, ולפי זה שאתה מתיישב במשך שנים רבות, ומספר ביציאת מצרים כל פעם בחודש ניסן, ומקיים בדיוק את מצוות המצות. זאת אומרת, שההזדהות שלך עם האדמה, או עם הארץ הזאת, היא קודם כל הזדהות רוחנית, והקשר האישי שלך אל אותה אדמה הוא קשר שורשי. זאת אומרת, השורש שלך, הגנטיקה שלא גילו לך אותה, הגנטיקה הרוחנית, אני אומר במרכאות, שייכת לדורות האלו שבאו לפה מבית ראשון ובית שני, הוגלו. אנחנו יודעים על מה שהם מספרים שנכון, אבל הגלויות האלה הרבה תושטשו, הרבה מעם ישראל נגנב ממנו, הזהות שלו נגנבה לו, אבל לא הצליחו לטשטש אותה. זאת אומרת, הזהות נגנבה בתחילת בית שני עם אותם מתייוונים, הזהות נגנבה באמצעות אותם כיבושים שהיו, ואז הוגלנו מארצנו. עכשיו, אבל העובדה היא, ואיתה אי אפשר להתווכח, שהעם הזה שרד, ואמצעי השרידה היא לא הגיונית. כי אין שום עם בעולם, שום עם, ששרד עם אותם מצוות, עם אותם תקסים, עם אותה תורה, כך וכך אלפי שנים. ו-2784 בערך מאז חורבן הבית. עכשיו, אנחנו לא יודעים באמת מה נעשה בתקופות הביניים שבהם מתכווננים ואומרים שכל מיני ארכיאולוגים, הרי כל הארכיאולוגים בכל ספרי ההיסטוריה, היסטוריה זה מילה, הרי אין כזאת מילה בעברית, זה מילת כישוף, וגם כשמפרשים אותה היא נקראת אי-סטורי, זאת אומרת סטורי זה סיפור,
אז הוא אומר לך, זה הסיפור שלו. הסיפור שלהם. זה לא הסיפור האמיתי. אנחנו נקראים עם הספר. עם הספר יש לו את הספר הכתוב ואת הספר הלא כתוב. הספר, אתה לא תוכל לעשות כלום עם הספר הכתוב בלי הספר הלא כתוב. מה שנקרא תורה שבכתב ותורה שבעל פה. לא תוכל לעשות עם זה שום דבר. עכשיו, בשביל להבין גם את המציאות שאנחנו נמצאים כרגע, היא חייבת להיות מציאות רוחנית שנמצאת פה לידך, בתוכך, סובבת על מי עלמיה, סובבת את כל העולם כולו, וכל העיניים בעולם נשואות לעם הזה. כי מבחינת הרעיון, אנחנו, עם ישראל, אמורים להיות שליטי העולם. אבל לא שליטים רודנים, אלא מייצגים את בורא עולם. אתה היום סוכן, לא חשאי, סוכן, כמו בחברה. המילה סוכן פשוט עממית, אני משתמש בה, אתה סוג של מייצג. אתה הנציג של בורא עולם על הקרקע. וככה שהאדם שבעצם צריך ללמוד ממך, או האנשים, הגויים, צריכים ללמוד ממך את תורת המוסר, תורת ההתנהלות, תורת ההתנהגות, שמעבר לשבעה מצוות של בני נוח. כתוב מה שהוא גם כותב את זה בתורה הרבה פעמים, התורה ממש לא אומר, שהתפקיד שלנו בעולם הזה, הוא תפקיד מורכב. אחד, הוא לשמור על העולם של בורא עולם, לשמור עליו. שתיים, הוא לשמר אותו כפי שהשם ברא אותו. שעמות המוסר לא יכולים להיות של סדום. וכשאמרתי שהשם אוהב צדקה ומשפט, הרי ככה הוא קובע, השם אוהב צדקה ומשפט, הוא אומר, ממש אוהב, הוא אוהב לראות שאתה נותן צדקה, הוא מתפאר בך בצדקה שאתה נותן. הוא אומר, בך ישראל אשר בך התפאר. איפה הוא התפאר? תדעו שלכל אומה ואומה יש שר בשמיים. והשר בשמיים כולל את כל האומה שלו. ויש בשמיים אין סוף של מלאכים ושרפים. עולם שלם מתנהל בין רקיע לרקיע, שאנחנו בכלל לא מכירים אותו. מעל כל הרקיעים הוא יושב בכיסא הכבוד בורא עולם, ומתחתיו עם ישראל. ועם ישראל בעצם מגשים ומחבר את השלום שאמור להיות בין למטה למעלה. זה נקרא ירושלים. ירושלים, זאת אומרת, העיר שחוברה לה יחדיו, היא מלשון שלום, מלשון שלמות, מלשון חיבור של החלק התחתון של ירושלים לחלק העליון שלה. עכשיו, כשאנחנו מבינים, קודם כל, מה קורה פה בעולם שסביבנו, ואנחנו בעצם אומרים, תשמע, אתה כמו צמח זר, אתה צמח אחר מכל אתה עץ אחר מכל העצים שיש בגן, אתה משהו אחר לגמרי. השם ברא הרבה אומות וברא, והוא אומר, כל מי שהוא ברא וכל מה שהוא נתן בעולמו, הוא אומר, בך אני רוצה להתפאר. כי אתה, ברגע שתקיים את המצוות, מה זה המצוות? מצוות זה קודם כל, תלמדו להיות צוותות, להיות צוות ועוד צוות. לא צוות של טנק, לא צוות של ועד עובדים, לא צוות של ממשל, לא צוותות כאלה. החיבור, האחיזה
שכשאנחנו אומרים אוהב צדקה ומשפט, אתה אומר לך צדק צדק תרדוף, ובצדק תשפוט עמיתך. והצדק, כשהעולם הזה יגיע לזיכוך של גוג ומגוג, אז זאת אומרת מה שכתוב, אמת מארץ תצמח, ואז הצדק משמיים נשקף. המראה של האמת בעולם הזה והחיפוש של האמת היא זאת שתביא את הצדק לעולם. ואמרנו שהשם גם במילה צדקה יש צדק A. צדק זה חלק מכל מהות הבריאה. כי העולם הזה התקלקל באי צדק ובחוסר משפט. ומהו המשפט? ואני רוצה להמשיך את השיעור מאתמול על, על הדברים אנחנו הנה פה בת שבע רק העלתה יפה הנה היא פרסמה בת שבע יקרה אנחנו אומרים כבר על הצדקה אין צדקה יותר טובה שתוכלו לעשות כל ימי חייכם למה שנשאר מהזמן שהולך להגיע מאשר להציל ולהקים מערכת שתדע להילחם ותדע להאיר באלף את העולם כולו כי כל מה שאנחנו אומרים בשיעורים האלה צריכים להבין יש פה כוח אחר לגמרי שפועל הידע המידע שאתם מקבלים הדברים האלה יש לו הרבה חקיינים והרבה ממחזרים אבל מכאן ממש מכאן יוצאת הבת קול הזאת שצריכה להאיר את העם הזה זה לא דברים פשוטים שה אחרון שהחזיק את מפתח הגאולה בין כל הלמד ואב צדיקים נסתרים שהאחרון בהם קוראים לו חיים כהן החלבן ברגע יציאתו מהעולם חודש לאחר מכן התחילה תקופת גוג ומגוג והוא ירד לכאן בגופו זה לא אכפת לי מי מאמין ומי לא מאמין בגופו ממש בא פה ושלח אותי כשליח. והשליחות פה היא גדולה ועצומה ונוראה גם. והיא באה גם לעודד את העם הזה להציל את עצמו. עם קשיים שאתם לא יכולתם, אף אדם לא יכול לעמוד בכלל בדברים האלה. אז אתה צריך להיות, לחיות מעל הטבע בשביל להבין את הגודל המסע הזה וגודל הנסיעה לשאת את העם הזה ולהציל אותו. מכיוון שזה לעומת זה עשה הבורא והם משתמשים בכוח השקר. כוח השקר זה הכוח שלהם בלשקר ולשקר בלי סוף. זאת אומרת, הגיעו הממדים של השקרים שאנחנו מבינים אנחנו חושפים ומביאים את הכל כי הכל חשוף בה. ומביאים את הכל ואולי יש לך כל מיני כינויים מצחיקים, קונספירטורים, כל מיני דברים שהמציאה אותה קאט, קאט תשקורת. זאת קאט, היא פועלת כקאט. היא יכולה לשקר לך במצח נחושה, היא יכולה לכתוב לך מידע שקרי. שופט יכול לגנוב, לרצוח, להרוג. השבק אומר לך שהוא שומר עליך. הכל למען ביטחונך. אותו דבר הסדום שנקרא מוסד. כבר מגיל צעיר העביר בגיל ילדות, הכניסו אותך למוסדות. מוסד הוא הסדום של היום. אתה צריך להבין שהתורה כתובה ב... צפנים שכתוב
מצפון תיפתח הרעה, זה לא מה שכולם חושבים שמצפון תיפתח הרעה. עובדה שהרעה של עכשיו נפתחה מהדרום. הצפון הוא מהדברים הצפונים, שחובתנו לפענח אותם. וכשיוסף בעצם מקבל את המלכות על העולם, שיוסף אמרנו זה אתה ואני וכל האנשים שקשורים אלינו בצורה זו או אחרת, שנקראים עם ישראל, קורא לו פרעו בשם העברי צופנת פענח. עכשיו, מה זה צופנת פענח? יוסף זה אנחנו. דיברנו על זה בשיעורים קודמים. יוסף זה בור הגלות. הבור שבו יש נחשים ועקרבים מכל כיוון. וכשאתה מבין שההימצאות שלך בבור, ואתה לא עשית כלום. לא עשית כלום, כמו שיוסף טוען כל הזמן, אני לא עשיתי כלום ושמו אותי פה בבור. אז אם עשית או לא עשית, בשביל זה השם שולף אותך. והוא יודע שלא עשית כלום. אבל הכלום הזה זה לעמוד בניסיון של אשת פוטיפר. אשת פוטיפר זה לא הסיפור שאנחנו מכירים. אשת פוטיפר ולעמוד בניסיון הזה, זה הרבה יותר גבוה מגבוה רוחנית, כי כל התהליך הזה מתרחש לנו בין האוזניים, מתרחש לנו בתוך המציאות הפנימית של כולנו. ואני אומר לכל אלה שנמצאים באתר הרגיל, אם תוכלו לעבור, אני אומר לשלומי ולרונית, אם תוכלו לעבור למפתח הגאולה, ייטב לכולנו. זאת אומרת, אני אוכל גם לראות את הכתוביות. עכשיו, ואמרנו שהצדקה שהשם מעיד, ואתה גם אומר את זה, אנחנו חותמים בכל תפילה, מלך אוהב צדקה ומשפט. זאת אומרת, אתה כמייצג הבורא צריך להידמות לו. אם הוא אוהב צדקה ומשפט, גם אתה חייב לאהוב את זה. ברגע שתגיע לשלמות הזאת של קיום אותה האהבה, שאתה באופן הפנימי שלך אוהב צדקה ומשפט, העולם שלך ושלך יתבאר ויהיה ברור בכל הפרמטרים שהוא מייצג. ואמרנו, ואני חוזר ואומר, כשאני מבקש ממכם לתת צדקה, אני בא בסך הכל כמטרת המהות של כל העסק הזה שהקמנו פה, שצדקה מצילה ממוות, מכיוון שחרב חדה נמצאת מעל ראשנו, וגזרות נוראיות מרחפים באוויר. אתם פשוט מתעלמים מהן, כי אתם בכוח נתפסים לשגרה בלי שאתם, ואתם מתעלמים שנרצחים פה, נרצחים על ידי הצדיק אי למד, על ידי אנשים שדואגים לביטחונכם. נרצחים פה כל יום, לא רוצה להגיד את הכמויות והמספרים, אבל מבשך 100 ימים, עשרות אלפים. כי זה לא רק מוות פיזי, זה מוות רוחני שאנשים עוברים. וראיתם בהתחלה את האיחוד והאחדות שהתפוגגה כלא הייתה. ולא מספרים לכם, כי התשקורת השורש המילתי שלה היא שקר. הם מייצגים את מי שקורא בשמו רוטש ילדים. אנחנו ילדיו של הבורא. יש פה מלחמה בבורא, ובשביל, כמו שאומר יצחק בברכה שחוטף ישראל יעקב, למרות שהוא חוטף אותה בצדק,
כי הוא מכר לו אותה, אבל המקרה של אי צדק וההונאה כביכול, שהיא הייתה בהסכמת הבורא, שלא עושים את זה לאבא. מכיוון שיש מצווה ברורה שהיא גם לגויים, כבד את אביך, את אביך ראשון לפני אמך. ולא יכול, הוא לא יכול היה, למרות שאימא שלו תכננה את זה, ולמרות שהכל, יש בזה תמיד, והכל צודק, השם הסכים עם זה, כולם הסכימו עם זה, צריך ככה היה להיות, אבל בסיכום של, בין המאזן של הברכות ששלף יעקב, אמר לו את המשפט הזה, כאשר תריד, הוא פירקת הוא לא. מה זה כאשר תריד, הוא פירקת הוא לא? שאם אתה תצליח להוריד אותו, תוריד אותו עכשיו, תראו במילה, כשהוא הרי כתוב, כאשר תריד, אז יש כמה סוגים של ירידות. כשאומרים ירידה, זה יכול להיות הירידה לצורך עלייה, כמו שאתה זורק כדור, זורק אותו חזק למטה, וכמה שיותר חזק למטה, כך הוא יקפוץ יותר גבוה למעלה. זאת אומרת, זה סוג אחד של להוריד. ויש דבר של תריד, זה שתרדה בו. והתרדה בו קורית כאן ועכשיו. התרדה הזה, והוא, אנחנו יורדים מתוך העניין שהוא מוריד אותנו, והזעקה שלנו, אבל זאת גם נקודת הסנגוריה שלנו. נקודת הסנגוריה, כשיבוא המציל להציל, אז הוא ישתמש במשפט שיש בשמיים, והוא יביא את זה ויגיד, תראה, אין פה, תריד זה גם לשון תדרים, תם אותיות של תדר. עם ישראל הורידו אותו, הורידו אותו מזה שרודים בו. כי העם הזה הוא משול לצון. והכבשים, לאן שאתה מושך אותם לשם הם הולכים. אבל בתוך הצון חייב להיות אריה. חייב להיות זאב טורף. חייב להיות נחש. חייב כל מה שמברך יעקב את בניו. כל אלו הם דברים זאת אומרת, הוא נותן בהם סימנים של חיות, וכל חיה מסמלת גבורה אחרת. וככה זה גם נשמע בברכות. וכשהמנהיג, הוא ישר קורא לו, גור אריה יהודה. זאת אומרת, אני נותן לך פיקוד יהודה, אתה יודוך אחיך. העם הזה שפה נמצא, אין לנו שום ספק שרובנו כאן נקראים יהודים. יהודי זה שם, כי ביהודה, אם תעשו את כל האותיות, זה שם השם הוויה. אם תסדר את היוד מתחת לדלת, יצא לך הוויה. הווה. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא נותן את הברכה באמצעות יעקב, אז אתה מבין שאתה חייב להיות אריה. אתה לא יכול להיות כבשה. אתה לא יכול. כי אז, זה מה שקרה פה. וזה מה שקורה גם כרגע. כי אז, אתה או את, מובלים כצון לטבח. ובשביל להבין את התמצית, או את כל מה שתמון בך או בך. זה חייב להיות קודם כל הדברים שתבין את השורש שלך, שתבין את המהות שלך, תבין את מאיפה אתה מגיע ולאן אתה הולך. אומר לך, התנא באבות, פרקי אבות, דע מאין באת. דע מאין באת, ולאן אתה הולך. הוא אחרי זה ממשיך, אבל בוא נשאר רגע
בדע מאין באת ולאן אתה הולך. בעולם הזה, בעולם הזה שכולנו נמצאים בו, יש התחלה, אמצע וסוף. ההתחלה מתחילה כשאתה נולד, האמצע זה החיים ומה אתה עושה בהם, והסוף זה שאתה חוזר קפיצת ראש למטר על מטר. עכשיו, אף אחד לא שט ליבו ולא שם ליבו לרגע האחרון, כי השכיחו לנו אותו. אבל הוא אומר לך, אם אתה רוצה חוכמה, תמיד תזכור את יום המיטה. תמיד תזכור את היום האחרון. כי פה אתה מתגלגל בגלגל החיים, בגלגל הזמן. את יכולה להרשות לעצמך עכשיו להרים את החצאית, לשים מכנסיים. את יכולה ללכת עם ביקיני וחוטיני, ואת יכולה להתאפר ולצבוע לבלונד ולשים פסמים, ואת יכולה לצעוק ולצרוח ולדגמן ולבשל ולעשות את כל בשוש. אתה יכול להיות עם גאווה עד השמיים, יכול להתלבש עם ג'ינסים קרועים, אתה יכול להיות מפקד על טנק, אבל זה לא המהות שלכם. אתה יכול להיות הייטקיסט, אתה יכול להיות כופר בריש גלי, בכל תורת ישראל, אתה יכול להסתובב באמזונס, אתה יכול, כמו שהשופט יורם שקד, הרי למה אשתו התגרשה ממנו? אני רק מראה לכם שופט אחד בישראל. היה אחד שקוראים לו אפי נווה, שהיה, אתם יודעים, נואפי. וישבו לאשתו של אותו שופט, יורם שקד, קיבלה את התמליל של שיחות, הרי היה שם תמלילים, בכוונה מביא את זה. ובתמליל של השיחה, אז הוא אומר לנואפי נווה, הוא השופט יורם שקד, מבית משפח של פח הזבל של תל אביב והביוב, הגנב הרשע הזה, שאומר לו, אנחנו הולכים ככה הלשון, אני לא רוצה להשתמש בזה, להביא בתולות מתאילנד, לבטק בתולות בתאילנד, ככה שופט מתבטא, והלך לפתוח שם בתי בושת, זה שופט בישראל, כי הכל פה מושתת על זנות. השופט הזה צולם, ומוכיחים פה, ותלונה שהוגשה נגדו על ידי חיים עיקר וצדקה. כל המערכת מחפה עליו. ובגלל שהיא מחפה עליו, אז היא שותפה לפשע. מהשוטר הזוטר שמסכים לאי צדק, לשוטר הגדול, לשוטר היותר גדול, ולשר שלו. אפילו שקוראים לו שהוא בן חרציץ או בן חרביר. תבינו איפה אתם חיים בכלל. אני בא מתוך ידע אישי, לא מסיפורים. לא... עכשיו, בכוונה נגעתי בזה כי אמרנו שהשם אוהב צדקה ומשפט. והצדקה היא, והמשפט הוא ניתן לדיין. זאת אומרת, דיין... מי זה הדיין? זה אתה וזה את. אתם הדיינים של הבורא. אתם תמיד תדונו לכף זכות. אתם יודעים שלא חרבה ירושלים. תקשיבו טוב. לא, מתי שניתנה ההוראה להחריב את ירושלים ולהרוג הורים נערות של דם, כל ירושלים, ולהרוס ולהשפיד, לא ניתנה ההוראה הזאת, אלא שהלכו לפי חומרת הדין. הם לקחו את הדין והלכו לפי הדין. אומר לך אבותינו הקדושים, אומר לך הדבר הראשון שהוא פותח את פרקי אבות, הוא אומר לכם, היו מתונים בדין. תמיד תהיה מתון, לא כל מה שיגידו לך תקבל אותו.
לא כל מה שאתה חושב שהוא נכון או שהוא על פי דעתך הוא הנכון. תדעו לכם שבכל אחד מאיתנו שוכן יצר הרע. ואת ואתה דנים כל יום אנשים. את יושבת עכשיו באיזושהי בבית קפה או במקום העבודה שלך. והבוס או הבוסית אמר לך איזה משהו לא מצא חן בעיניך או עשה פיטר איזה מישהו שאתה מאוד חיבבת. ואתה ישר עובר לכס הדיינות. ואם אתה שומע על איזה מישהי שרבה עם בעלה או עם חמתה או מישהו שרב עם ההוא, אתה ישר דן. אומר לך התנא הקדוש, אהיה מתון בדין, אל תרוץ לפסוק. כי כל מה שאתה פוסק, אתה פוסק על עצמך. מה זה אומר אתה פוסק על עצמך? דיברנו על זה בשיעורים קודמים, אבל כדאי לחדד. אומרים לך, תדעו לך, ישפטו אותך בשמיים. כל לילה שאתה הולך לישון, יש משפט. אחרי זה, כשאתה יוצא מהעולם, מביאים לך את כל המשפטים שאתה שפטת. שאת שפטת. ואם עשית עיוות בדין, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תראה, אומר לדיין, אתה עכשיו הדיין, תזכור תמיד שהדיין הגדול עומד לידך. והוא בוחן אותך בפרטי פרטים. המשפט הוא כל כך חשוב. זה לא רק המשפט שאתה שופט מישהו בזה שאתה קובע עליו עובדה. אלא זה המשפט, אבל מה זה מילה? מילה זה משפט שנקרא מחובר. חיברת אותיות, יצרת משפט. חיברת הרבה אותיות, יצרת משפטים. אתה עכשיו נכנס לפרשה שנקראת משפטים. ואלו המשפטים, ואלו. והמשפטים זה מה שאתה או את חייבים לדבר. תמיד תקפיד או תקפידי לדבר מילים יפות. לא, כתוב לי שכל אדם שמתרגז, צועק, מתעצבן, עובד עבודה זרה, והוא עצמו נשפט עליה. ואנשים אומרים, טוב, אז כבר, מה אנשים אומרים? תשמע, כבר כל כך הרבה צעקתי, כל כך הרבה התרגזתי, כל כך הרבה רבתי, אז עוד ריב. הם לא מבינים שהוא יכול עכשיו להמתיק לעצמו את כל הדינים אם הוא יעשה תשובה. אם הוא עכשיו מחליט, היא מחליטה, אני לא מתעצבן יותר, אני לא מתרגז, אני לא מרחל, אני לא מדבר הרבה. עדיף לשתוק. סייג לחוכמה, שתיקה. מה זה סייג? סייג זה גדר. אם אתה רוצה לגדור את החוכמה של עצמך או של עצמך, תעשה לך גדר שאתה שותק. אומר תנא שישב כל חייו בין... זה תנא חשוב מאוד. ישב כל חייו, כל חייו ישבתי בין חכמים. חכמים, תנאים, יכלו להיות מתים. אמר, לא מצאתי לגוף דבר יותר טוב משתיקה. כמה שעבר יום ופחות דיברת, ופחות, או אם דיברת רק דברי תורה, החיית עולמות שלמים. אם תמיד אתה אפילו תראה, אתה נוסע עכשיו לבדך בתחבורה ציבורית. עכשיו אני רוצה אגב, להגיד לכם, לכל, באופן אישי, להזהיר אתכם. כל מי שמשתמש או משתמשת באוזניה או באוזניות כלשהן, במיוחד האוזניות האלה שדחופים היום בגודל מיקרוני, תדעו לכם שפה אתם עושים שיבוש רציני ביותר לכל המערכות שלכם בגוף. משבש לכם את כל התדרים, את הכל משתבש בגוף, כל העסק של, הרי בתוך הגוף שלנו פועלים מערכות צבאיות ממש ששומרות עלינו. כשאומרים שיש מלאכים ששומרים, המלאכים גם נמצאים בתוכך. אי אפשר להבין את זה, אבל אפשר להבין את זה אם
מפרטים את זה. כשאתה או את מחבר לעצמך, עכשיו גם טלפון, כשאתה שם אותו בכיס האחורי, תלכו שהמכשיר תלוי ולא על הגוף שלכם, לא לשים אותו בכיסים. יש כאלה ששמים אותו ממש פה על הלב, צרה צרורה. זאת אומרת, כדאי מאוד למי שמקפיד, אני הצעתי לכם לא ללכת עם המכשירים האלה. ואני באופן אישי, לצורך אותה דברים, אני משתדל לא לדבר בו הרבה במכשיר הזה. גם כל אלה ששולחים לי וואטסאפ, שתדעו, אני פותח וואטסאפ רק אחת לכמה שעות. זה לא כל כך, זאת אומרת, הדברים הם, אני לא נמצא ברצף של לראות, כי שולחים פה אלפי הודעות שאף אחד לא יהיה לו זמן לקרוא אותם, וגם אין זמן. עוברים בלילה ככה מרפרפים וזהו, אבל תדעו, שלא להשתמש, ותזהירו, מיוחד לא לילדים, מיוחד לא לנשים, מיוחד לא לנשים בהיריון, או לנשים שבגיל הפוריות. לא להשתמש, תזרקו, תעיפו מהחיים שלכם את האוזניות, ולא להצמיד את הטלפון לגוף. עדיף תמיד שיהיה, אם אתה הולך עם תיק נסיעה, תשימי את הטלפון בתיק, ושתחזיקי אותו מהיד, ולא על הכתף, כי אם זה תיק שהוא על הכתף, אז הטלפון נמצא בתיק, וזה עושה לך שיבוש במחזור הפנימי שלך. אמרנו שהגוף עצמו בנוי מצבא שלם של חיידקים ששומרים עלינו, ומתנהלים כמו צבא. זאת אומרת, וברגע שהפלאפון הזה נכנס, הכל משתבש. וזה דברים שחייבים לשים להם לב. זאת אומרת, וזה עוד תוספת לכל השיבושים של המים, של הפירות המהונדסים, של הירקות המהונדסים, שבעצם הרי פרי מהונדס וירק מהונדס, הקדוש ברוך הוא עשה את הבריאה שלו מושלמת. שלמשל, שאתה אוכל כל סוגי הירקות והפירות, יש להם פועל יוצא של השלכה, מזינה ומקימה את המערכות שלך בגוף. או שלך. ברגע שהן מהונדסות, והיום רוב הדברים שסביבנו מהונדסים, אני הייתי רוצה להזהיר אתכם מתפוחי עץ. אם אתה כבר אוהב כל כך תפוחים, תקלף את הקליפה באובי. אל תאכלו לעולם את הקליפות של תפוחים, של מלפפונים, אפילו של עגבניות. כולם מרוססים. וברגע שנפטרת לפחות מהריסוס העליון, יש ריסוס גם בחלק הפנימי, אבל בוא נגיד שאם היית חייב לאכול את אותו פרי או ירק, אז כדאי מאוד שזה יהיה בצד הזה של ה... ברור שיש, אנחנו נמצאים במלחמה, כמו שאמרנו, של, הרי כשאמרנו קודם על יצחק, שאומר לאדום, כאשר תריד, כאשר תדרדר אותו, כאשר תשלוט בו, ברודנות. אם תצליח לעשות את זה, אז פירקת הוא לא. וזה מה שעושה 24/7 עשיו. עשיו, אם תקחו אותו בשנים האלה, הוא נקרא הרי בהיפוך האותיות, יש מקומות שעשיו כותבים אותו עם יוד. היפוך האותיות זה השם שלהם, אח שימו שלהם. והוא זה שבעצם שולט פה היום במנידה הזאת. הוא זה שהכריז עליה, הוא זה שהקים אותה, והוא הקים אותה בשביל לדרדר את כולנו למה שרוב האנשים נמצאים כרגע. ואלו עובדות החיים, ואלו עובדות שאנחנו חייבים להתמודד איתן. וזה נמצא בכל מקום. זה נמצא בזה שאתה מתחיל כתינוק.
בוא, אני אעשה רגע סדרה מהירה, למרות שעשיתי את זה הרבה פעמים. אני רוצה רגע שנבין רגע איפה אנחנו חיים. תינוק שנולד, תינוק, תינוקית. מלאך צבאות השם. זאת אומרת, כבר בדרך העשייה של התינוק, התוצר שנקרא תינוק, אם הוא לא בא בבית של משפחה חרדית, והאימא בתולה, והאבא הכנל, והמחשבות שלהם לא תאורות, התינוק או התינוקת יוצאים לאוויר הזה משובשים. ואם זה ברוב הנישואים החילוניים, רוב התינוקות כמעט נחשבים בדין ממזר. ותבינו למה. כי ברוחני, בצד הרוחני, דברים לא נעימים לשמיעה, אבל אלו הם העובדות. כי כשלא לומדים את הסוד, אם אתה לומד את הסוד, אז אתה מבין שהחלק שהחסירו מאיתנו, הוא בעצם מלמד אותך על כל פרט ופרט בחיים, דברים שלא ידעת. כי למה? כי דרדרו אותנו, כי בעצם ההידרדרות הזאת שמורידים אותנו, היא גם נמצאת בתוך העולם החרדי, העולם שנקרא דתי. למה? ואיך? כי הדרדור הוא אותו עניין של ההורדה הזאת, של מה שנקרא לשלוט בו ברודנות, באמצעות הניירות, שהם העבודה הזרה הגדולה ביותר, הניירות האלה שנקראים כסף. כי הצליחו להוליך שולל, הרי למה הכסף נקרא כסף? כי אנשים נחשפים אליו, השורש הוא כיסופים. מה זה כיסופים? כיסוף פנימי לעולם אחר, זאת אומרת, אותך גם הרגילו, את כולם הרגילו, תשמע, אם יהיה לך כסף, אז אתה בעצם תוכל לשלוט בעולם שלך לפחות. זאת אומרת, לא יהיה לך חובות, לא יהיה לך מצוקות ודאגות, תמיד יהיה לך דברים, תוכל לקנות את הדברים הכי חדשים, לא יחסר לך מזון, כל מיני חרטות שמכרו לנו, וכתוב, אומר שלמה המלך החכם באדם, שמי שכבר התאהב בכסף, הוא לעולם לא יסבע ממנו. כי אוהב כסף, לא יסבע כסף. זאת אומרת, הוא כל הזמן, אפילו, יש לו 100, רוצה 200, יש לו 200, רוצה 400. יש לו 400, כי ככה העולם הזה מקדם את עצמו, באותה תאווה של מחלת הכסף. ואז בשביל אותו כסף שהוא כל כך נחשף אליו, הוא מוכן לעשות את כל הצרות שכתובות בספר התורה לא לעשות. זאת אומרת, הוא חומד, והוא מקנה, והוא רוצח, והוא גונב. ואני אומר לכם, אתה יודע, אנשים שואלים אותי, תגיד, חיים, הייתה לך, נגיד, הייתי נשוי עם איזו אישה, והיא והוריה עשו שותפות עם שופט, ועשו שותפות עם כמה עוכרי דין, בצמרת, אסתר ההפך מחיות, ורבנים כמו דוד לאו, ממש עשו קנוניה, כי פה היה הרבה כסף. אומר לי, חיים, תגיד, מה יצא להם מזה? הרי הם הולכים לגיהנום, זה כסף קטן מה שהם הולכים, כל השופטים האלה, והדוד לאו האלה וכל אלה. זה לא גיהנום. זה הרבה יותר גרוע מגיהנום. אז מה יצא להם מזה? זה מצד אחד. זאת אומרת, מראה לך שהכסף הוא השוחד, מעבר גם את לא רק את הצדיקים, גם את החסידים. כי הכסף, אומר שלמה המלך, יענה את הכל. מצד אחד, יש ביענה את הכל, הכסף נותן לך מענה לכל מה שאתה צריך, אם יש לך כסף. וגם הכסף מענה אותך. יענה אותך. עכשיו, צריכים להבין, הפרדוקס הוא לא כזה מסובך.
של האוהב כסף לא יסבע כסף. זאת אומרת, אחד יש לו עכשיו וילה ובית ובריכה וארבע קומות ושתי קומות ושתי מרצדסים ומעשה תאילנדית שמורידה לו את הנעליים ומעשה... זה לא משנה, כאילו, כל הדברים שבן אדם יכול לחשוב, יש לו מועדון VIP, נכנס, קונה את הדברים, מה שהוא רוצה, אין לו דאגה, אין לו כלום, אבל תדעו שבתמצית זה הכל הפוך ממה שחושבים. הרי כתוב, הרי כל אחד כזה, יש לו עובדים, נכון? בשביל שהוא גדל, יש לו עובדים. אז אומרים, מה הם אותם עובדים? בלשון של היום זה עובדים, אבל זה בתכל'ס זה עבדים שלו. זאת אומרת, העבדים הם... אומר מי שקנה לו עבד, קנה לו אדון. אם עכשיו תראי, בוא ניקח אותך, יש לך עכשיו כסף, יש לך מבשלת, עכשיו בוא ניקח אותך או אותך, יש לך מבשלת, יש לך מנקה, יש לך מנקה, יש לך נהג, יש לך מסאג'יסט, מה שאתה רוצה. שים לב, כל אחד כזה הוא בן אדם. ובזה שהוא משרת אותך, אתה חייב לו. לא רק הכסף שאתה נותן לו. אתה חייב לתת לו אוכל, הוא אומר לך, עכשיו אני רעב. עכשיו אני, גם תקראו עכשיו בפרשת משפטים, ותלמדו מה הם דיני עבד עברי. אתם צריכים להבין שכשיש לך עובד, הוא לפניך. ואתה זה שמשועבד לו. קנה לו עבד, קנית לך עבד, קנית לך אדון. אתה באותו רגע, יש מי שמחליט עליך, ומבקש, אומר לך, תשמע, אני צריך עכשיו אוכל. אני צריך עכשיו, אני צריך את ה, מה שנקרא, רגע שניונת, רק שנייה, אני פשוט נכבה לי פה המוניטור הראשון, אני אדליק שני, שניונת, שניונת. שאני אראה את התגובות שלכם. וואו, רק שנייה. טוב, בואו תראו. ראיתי עכשיו את השאלות. להם יש תוכניות. אני לא נותן להם כוח בשביל לממש להם את התוכניות. יש להם תוכניות להקריס את הבנקים, יש להם הרבה תוכניות. זה לא אומר שזה יקרה. זה רק אומר שיש להם תוכניות. כי לנו, איך אומר השיר, יש את מלך העולם, שהוא שומר עלינו מכולם. אולי זה משפט בשיר, אבל הוא משפט שאנחנו חייבים ללכת איתו לכל מקום. כי לנו יש את מלך העולם, והוא שומר עלינו מכולם. כל העניין הוא שאנחנו לא צריכים לחיות בדאגות, כי המחר שכל כך מדאיג אותך או אותך, אתה לא בטוח שבכלל תהיה בו מחר. אז מה אתה דואג על המחר? מה דואגת על המחר? אם אתה רוצה לא לדאוג על המחר בכלל, תעשה מצוות כל יום צדקה. אל תפתח את הבוקר בלי לשים צדקה. אל תפתחו בוקר, אפילו פרוטות, אפילו אגורות, תעשו לכם קופה. פתחת את הבוקר, עשית מודה אני, כך. הבנים עושים את זה בתפילה, אבל נשים... שימו לכם קופה. חוץ מהמעשרות, נדבר על צדקה, כי הצדקה שעשית באותו יום, תקפה לאותו יום. אנחנו חיים אפילו לא את היום, אנחנו חיים את הרגע שבו אנחנו חיים. זאת אומרת, כל מה שאתה חושב על המחר ודואג ומוטרד ממנו, אתה כבר פה נמצא במקום לא טוב. יקריסו את הבנקים, לא יקריסו את הבנקים. זה הכל... חדירה לתת מודע שמי עושה לך אותה? בסופו של דבר זה הבורא.
כי אין, מה זה בנקים? אנחנו מתים שיקרסו הבנקים. אנחנו מתים שכל המנידה הזאת תקרוס. כי המנידה הזאת הורגת אותך כשאתה חי. עושה אותך עבד עבדים. זה לא המקום שהשם רצה שתחיה בו. מפה אתה לא מפיץ תורה. מפה אתה לא מעלה את עצמך למקום שאתה צריך להיות בו. דווקא המנידה הזאת היא לא מעניינת. למה היא לא מעניינת? כתוב, אומרים, אם לא יהיה שוטרי ולא יהיה זה, אז איש את אחיו בלאו. זה נכון, יבלו אחד את השני. אבל היום, כבר ככה המצב פה לא הכי בעולם. נכון? אני אומר את זה בלשון המעטה. אם אנחנו מבינים ששיקרו אותנו ורימו אותנו, ואת או אתה וכולנו חיים היום בתוך עולם שזה לא העולם האמיתי, והשם רוצה שתגלה שזה לא העולם האמיתי, השם רוצה שתתחיל אתה להיות השופט, תתחיל אתה להיות הדיין, תתחילי את לשפוט בצדק את עמיתך. תפסיקו לרחל, תפסיקו להגיד על הבוסית, על הבוס, על השוטר, על עם הסופר שעקף אותך. הוא אשם, הוא אשם, הוא אשם, אתה זכאי. כולם אשמים ואתה צדיק. ופה חייבים להבין, ועמך כולם צדיק. מה רוצה אבא מילדיו? אבא שיש לו ילדים, רוצה לשמוע עליהם דברים טובים. אם תפתח היום את המערכות התשקורת, זה רצח וזה גנב וזה הרג, וכל הזמן מתעסקים רק בסוף של היצר הרע. אין שום חדשות שנפתחות על איזה צדקה עשה פלוני. ורק מהסיפורים שאני יודע וחוויתי וחווה, שאני אגיד לכם אפילו כאן בסיפור שלי, פה בסיפור של כולנו, זה לא שלי, גיליתי דבר מדהים. ביקשתי מהרבה אנשים לעזור, שנוכל להקים את האפיק, שנוכל להציל בני אדם, שנוכל להילחם בצורה שבו לפחות תחשוף, אתה תעשה את שלך. לרפואה, מה שנקרא. זאת אומרת שאני צודק אם הסתתשתי. וגיליתי דבר מדהים על עם ישראל. נכון שאולי ציפיתי שכולם יקומו ויתרמו, לפחות יעשרו מתוך אותם אלפים שצופים בשידורים. ואז גיליתי דבר מדהים. אני לא יכול לפרט אותם פה. אבל דווקא התורמים ואלה שנתנו את הכי הרבה מכולם, וזה מעטים, אבל כל אחד ואחת מהם, זה לא מה שאתם חושבים, זה לא ברונים. אנשים קשי יום, קשי יום ממש. אנשים שאת רואה את הלב מזהב ששמים לך אותו על השולחן. אנשים שעובדים בשמירה, עם מזכורת של שומר. אנשים שעובדים בעבודה פיזית קשה. אנשים שלוקחים ועושים שעות נוספות בשביל להפיץ תורה. אני אומר לבורא עולם, הוא רואה. והוא גם מראה את זה. אמנם יש פה אלף שלא נותנים
כלום. אבל יש 10, 20, 30, ששמים את הלב שלהם. יש מישהו פצוע, שהשם ישמור אותו, ודואג לקחת מהמעשרות והתרומות. פצוע ממש, מצב שהיה בתוך בית המחלות. אני רוצה להגיד לכם, השקל שלהם, של כל האנשים הטובים האלה, שווה בשמיים אין סוף של אפסים. ועם השקלים שלהם אנחנו נקים את הדבר הזה, כי זה טהור, זה הזהב טהור, לא כל המלחכי פינקה. אלפים באו שמעו אותך, אנשים מגיעים להר ציון, אפילו לא מביאים איתם דברים, לא רוצה לדבר, זה מה יש פה סעודות חינם? למה אתה לא מביא או את לא מביאה סלים? אתה מביא למי? לחיים? כמה אני יכול לאכול? אותי זה מעניין. אני רוצה שאתם תאכלו ותתקנו ותעלו בתיקון הזה, המזבח, האוכל בסעודה של ראש חודש. הוא התיקון הגדול בעולם. שמה אותם אנשים שבאים, פשוטי עולם, לא תגיד עולים לך ברונים. כל העשירים שפניתי אליהם, ואנשים עם הרבה מאוד כסף, אגורה לא נתנו. אגורה. אני שואל את רבי חיים, הוא ישר עונה לי, אין להם זכויות. אני אומר, אני לא צריך את הכסף של העשירים. אני צריך את הצדקה של הכהורים. מה זה אני? הוא אולי עשיר בכסף, אבל אתם יודעים מי הוא העני? אין עני אלא בדעת. מי שאין לו דעת, אז הוא יש לו מיליארדים, יש לו בניינים ובתי חרושת ועסקים חובקי עולם, אבל אין לו דעת. כי למה? הוא עני יותר מכולם. כי אם הוא מבין שעם ישראל עכשיו מתרסק וצריך להציל אותו, בזה שאפילו חיים עיקר, שאני לא סתם פה עומד, אני שליח של ממש בורא עולם, של החלבן, יצא מפה, הוא יצא ביום שהסתלק אליהו הנביא, וכל מי שהכיר אותו ויודע מי היה האיש הזה, וגם התשקורת שלהם כתבה עליו, שמצדיק לצדיק שהיו פה, מהסנדלר לפחח, לבנאי, כל אחד זה צדיק יסוד עולם, מפתח האחרון של הגאולה, הוא עבר לחיים כהן החלבן. וברגע שהוא עבר לו המפתח, והוא לא בא לאף אחד מכל מי שאתם מכירים, הוא בא לבית הזה בגופו, ואמר, צל השליחות הזאת, אני איתך. ואמרתי לו שאף אחד, הוא אומר לי, אל תדאג, תמיד תגיד שחיים כהן החלבן שלח אותך, והם כבר ידעו. ואני עובר תקופה, ואנחנו עוברים כולנו תקופה, ואנחנו מראים לאנשים את מה שהולך לקרות. ואנחנו תמיד מזכירים לא אלמן ישראל. כל אלו שישארו פה בתוך הגוג הזה שכבר קורה. זה לא רק שיש להם זכויות. זה לא רק זה. זה, תדעו לכם, הנשמות שנמצאות פה היום, נשמות מאוד מאוד מיוחדות. כי הקדוש ברוך הוא, לפני שמוריד נשמות לעולם, הוא מראה להם לאן הוא שולח אותם.
ובדור הזה שנקרא הדור האחרון, הוא נתן ממש בריש גלי את זכות הבחירה. כל נשמה שהגיעה לפה חתמה ואמרה, אנחנו יודעים מה הולך פה. הרבה לא רצו להיות פה. הרבה אולי גם ירדו בעל כורחם בשביל לתקן תיקונים עצומים שהם היו חייבים לתקן. וכל התיקונים האלה מתנגזים ומתרכזים בדור הזה שהגיע לכאן. ואותם אנשים זה אנחנו, זה אתם. והמבחן פה בדור הזה הוא הקשה מכולם. הבלבול גדול. הדברים הם קשים מנשוא בכל פרמטר. אבל בכל זאת, אנשים מתעלים על עצמם. בכל זאת אנשים חיים מעל הטבע. ותראו, אני רוצה רק להביא את זה לנקודת מפתח. כשאתה חי, ככה רבי חיים היה נוהג להגיד, כשאתה חי מעל הטבע, הטבע לא מעניין. לא מעניין אותך קריסת הבנקים, לא הבלגן בצפון. לא מעניין אותך בכלל. כי כשלוקח הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו, שהוא נמצא גם בתוכך, נקרא אב החוכמות כולם, והוא מעלה אותו וכתוב ויוצא אותו החוצה. ויוצא אותו החוצה, אומרים המפרשים, אמר לו, תשמע, צא מההצטגננות. צא מההרגלים, צא ממה שאתה חושב שזה נכון. בחודש הזה שנקרא אדר בית, תדעו, שאלת אותי, אני לא אוהב להתנבות, אומרים חכם עדיף על נביא. לפי כל הסימנים שאני רואה, בחוכמה, לא בנבואה, אדר בית. שימו לב לאדר בית. זהו, אני את שלי אמרתי. אדר בית למה? הוא החודש ה-13. ה-13 זה המזל הגדול ביותר שיש לישראל, והמזל הכי גרוע של הגויים. הם פוחדים פחד מוות מהמספר 13. כי כל התוכניות שלהם מבוססות הכישוף לא שולטות בחודש הזה. עכשיו תראו, הדברים צריכים להיות בראש של כולנו לתובנה. שאתה חי או מתחיל לחיות אם לא חיית עד הרגע הזה מעל הטבע. לא מעניין אותך בנקים. לא מעניין אותך שום דבר. לך למטרה, תגיד, אפילו, ותבינו, אני כבר אמרתי את זה ואני חוזר ואומר, אתה נס, העולם הזה נס, זה שאני מדבר איתכם זה נס, זה שאתם מקשיבים לי זה נס, זה שאתה אוכל בבוקר, זה נס. איך אתה יודע שזה נס? כנס עכשיו, לך עכשיו לבית המחלות. עשה סיבוב. שאלת אנשים שם ששוכבים שלפני יומיים עוד היו מתאמנים במכון כושר. שלפני יומיים לא כאב להם כלום. בבת אחת כואב להם. בבת אחת השפזו אותם. בשנייה זה קורה. מאיפה זה בא? אז אתה שעומד כאן ורואה אותו שוכב שם, אז אתה בנס, לא הוא. הוא עד עכשיו היה בנס. כי מרגע שנבראת, הרי יבאת מטיפה סרוחה, איך טיפה הפכה לילד והפכה למשהו זז, מדבר, הולך, בונה בניינים? איך, תסבירו לי, איך, אתה צריך לראות מופע קרקסים או מופע מעבר לטבע,
אם מי שיש לו התבוננות חכמה רואה שכשאתה מכניס זרע, לוקח עכשיו, אכלת לימון, אכלת תפוז, לקחת את הגרעין, בלילה, בלילה דווקא הוא מתייבש. אתה הולך תואם זית מר. טוב, שחוטף אותו מהעץ, קודם כל קשה להוריד אותו, אתה רוצה לטעום, כל הפה שלך מתייבש, מי שפעם אכל זית מר, אתה תשפשף, אם מה שאתה לא רוצה לא ירד לך, כמה שעות. אבל הזית הזה, אם אתה דופק בו, וקוטש אותו, מוציא שמן, הכי מובחר שיש בעולם כולו. אז איך זה? זה לא נס. הזרע שממנו צמח השתיל ומהשתיל הפך לפרח או לעץ, זה לא נס. זה נס. רק אתה התרגלת. רק אנחנו התרגלנו, זה הכל נס. אני מזיז עכשיו את היד, זה נס. מי זיז לאצבעות? איך זה קרה? אתה לא צריך לחשוב לרגע להבין שהכל זה נס. ולכן העולם שלך כיהודי, כעם ישראל, תזכור את שני המילים, נס ויוון. יוון זה לא ארץ. יוון זה נקודה קטנה, כי יוד היא נקודה שהולכת בשלב הבא שלה להיות קו. ובשלב היותר בא, קו ארוך. אז הנס הזה ביוון יוצר את המילה ניסיון. כל מה שאתה עובר או את עוברת בחיים זה ניסיון. הניסיון בא לתקן אותך מגלגולים אחרים שכבר היית כאן. ותדעו לכם, הפוך בה והפוך בה והכל בה. אין דבר ליהודי. או לעם ישראל, יותר מתוק מהתורה, אין. ואין דבר יותר כיפי לעם ישראל, מאשר לעשות מצוות. אם כל עזרת למישהו, אתה לא צריך שאף אחד ידע. באת מתוך הלב? וזה שאתה אפילו חושב על הצד השני, מתפלל עליו, אתה כבר מקים עולם אחר. את העולם האמיתי, לא של הבנקים, לא של משרדי המוסד שזה סדום, כי אין לך חוויה יותר טובה ויותר גדולה מאשר לעשות מצוות. אין. אם אתה עושה אותה על הצד הרטוריקה, על הצד של נסיעה באופניים, הפסדת. תראו, מה קרה? מה שאומר שמואל היקר, תעלו בבקשה את השידור כרגע, לסטורי שלכם. אל תיבהלו מהשעה שאתה מעלה לסטורי, האלגוריתם שלהם לא יודע לזהות שזה אני. ואז מה הוא עושה? הוא דוחף את זה. דוחף את השידור. והדברים האלה, כשאתה אומרים מה הטעם למצווה, ויש טעמים למצוות. אז כמו שאתה טועם משהו שאתה מאוד אוהב וטעים לך, אז כשאתה בוחר לעשות איזושהי מצווה מסך כל המצוות שקיימות, ואתה היא טעימה לך, זאת אומרת, ואתה, תדעו,
אפילו בן אדם שעכשיו לקח, נתן צדקה, לקח 100 שקל, נתן למישהו שהוא יודע שהוא זקוק לזה. הוא עשה פעולה מכנית, כביכול. אבל הוא לא יודע את השמחה של זה שהיה צריך וקיבל את זה. השמחה הזאת של שניהם היא בעצם עולה כלפיד אש לשמיים. זה שאתה עכשיו או את יושבים, וזה לא משנה מה הכמות, ושומעים דברי תורה אחרי חצות לילה, ומונים מעצמכם בקור הזה ובגשמים, הרי יותר כיף להיות בפוך כביכול, ואתם בעצם יושבים ומקשיבים ולוקחים את מה שמעבירים פה, אז תדעו שבכל מה שקורה בעולם לכם יש זכות וטו להחליט אם יהיה טוב בעולם או שהעולם יגיע לתיקונו. לאותם אנשים אין דבר, כתוב ככה על התורה, הרי אתם יודעים שמלך בישראל חייב לשאת איתו לכל מקום שהוא הולך את ספר התורה על הידיים שלו. מלך בישראל חייב לכל מקום לשאת את הספר. את מלכה ואתה מלך. כשאתה או את לוקחים את הספר, אתה לא צריך להחזיק בו פיזית. כשאתה מדבר תורה, אומרים אנשים, רואים את הספר תורה, רצים לנשק אותו. החוכמה האמיתית, כשאתה רואה או רואה תלמיד חכם וספר תורה מעליך, והוא זה שצריך לנשק אותו. והדברים האלה, בוא נגיד ככה, אני יודע דבר אחד, אתם גם יודעים אותו, מה שיציל את עם ישראל זאת התורה. איך אני יודע? קודם כל יש לך הבטחה. רבי עקיבא, שמשה מעיד עליו שהוא צריך לתת את התורה, כי הוא ידע את התורה בהשגות שמשה התקשה להבין בשלב ההוא שהוא ראה. וכשרבי עקיבא רואה שהבית נחרב ורואה נהרות של דם יש בירושלים ומגלים את עם ישראל, ורבי עקיבא עובר סוף, לא עלינו ולא על אף אחד, הוא צוחק. אומרים לו החכמים הבוכים, כולם בכי תמרורים, אין על האובדן של בית המקדש ואלא על האובדן של עם ישראל ויקיריהם. אומרים לו, איך אתה יכול להיות שמח? איך אתה יכול לצחוק בזמן הזה? עונה להם תשובה מאוד מאוד חכמה ומורכבת. היא נראית פשוטה, אבל היא מאוד מורכבת. אומר להם, תראו, אני מגיל 40 לומד תורה. והצלחתי להקים תורה בישראל. 24 אלף תלמידים הקים רבי עקיבא.
שכל אחד מהם משול לרבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס ורבי גמליאל וכל הרבנים שאנחנו, החוכמה התאומית שלהם. ואם היה לי ספק, כי לכל אחד יש את העמלק הפנימי שנקרא הספק, הוא עלה מעלה מעלה בחוכמות, הוא השם נתן לו יכולת נבואית, יכולת של לראות, והוא אומר, אם היה לי ספק, אם היה לי ספק, ואנחנו צריכים ללמוד מהמשפט הזה, הרבה אנשים שרואים את הספר תורה, הם לא, לא רצים לנשק אותו, אבל הם עושים ככה, נשקים עם היד. למרות שאם אתה רואה ספר תורה, אתה צריך לקפוץ עליו, לא לעשות ככה. מי שעושה ככה, הוא לא מספיק אוהב את התורה. זה בבדיחות ככה, אבל אני אומר, זה רציני שצריך, אבל בסדר. אומר רבי עקיבא, אומר, כל החיים אני בדקתי וראיתי, אם היה לי ספק לרגע שמשהו בתוכניות של בורא עולם לא התממשו, אני כרגע יודע בוודאות מוחלטת ומרשה לעצמי לצחוק ולשמוח דווקא ברגע של החורבן, כי אני רואה שמתוך החורבן תצמח הגאולה. כי למה, מאיפה הוא ראה את זה? הוא ראה את זה בחוכמה שכתובה בתורה. הוא ראה את הנביאים מתנבאים, הוא קרא, התעמק וראה את תורת הסוד. תורת הסוד אומרת ככה, לא יכול לצמוח שום דבר טוב, אלא ממשהו שנרכב והשחית וסיים את דרכו. תסתכלו טוב על הזרע, שקחו גרעין של אבוקדו ותתבוננו. ותבינו, או את הגוגו של המשמיש. עד שהוא לא קמל יבש ומשחיר, ומתקבצ'ץ' ומגיע לשלב הסיום שלו, פתאום בשנייה אחת נפתח, יוצא ממנו עלה קטן וירוק. הקדוש ברוך הוא בחוכמתו, הוא בעצם נותן לך ללמוד ממה שסביבך באמצעות התורה. הוא אומר לך, אין מצב, תבינו, אין מצב שמשהו חדש, כי כתוב, חדש מפני ישן תוציא. הדבר היחידי שכדאי לך לשמור ישן, זה יין, היחידי בעולם. יין. כל הזמן הקדוש ברוך הוא, כל אלפית שנייה, מקיים ומחיה ומחדש את העולם מחדש. אתה תדבק בו, תהיה ותהי כמוהו. לא לשמור על הישן. לא לשים כסף בבנקים. אתם יודעים שהתחשבנו איתכם, ואתם גם יודעים, אנשים לא מבינים. הוא חוסך לפנסיה. מי אמר לך אתה יודע, אחד הדברים הכי מטומטמים שיש בעולם, והגדבה הגדולה, גדבת הדעת, זה ביטוח חיים. אתה הולך ומשלם כסף על ביטוח חיים, שמישהו אחר ייהנה ממנו. מה, אתה אין לך שכל? תיהנה מהכסף עכשיו. אני רוצה להגיד לכם כמה דברים שאתם לא יודעים. למשל, אדם, נגיד, עכשיו בא לו, הוא ישב באיזשהו אירוע, שמו לפניו
צלחת מלאה מתמים שהוא אישית מאוד מאוד אוהב, או היא אוהבת. אתם יודעים שאם אתה לא תאכל מזה, אתה תענש על זה. לא ידעתם, נכון? תקשיבי עוד פעם. תרצה, עכשיו יש לך כסף בכיס, ראית איזה פרי שאתה כל כך אוהב, או איזשהו מעדן שאתה כל כך אוהב. יש לך כסף. למה מנעת אותו מעצמך? השם זימן לך אותו, היית צריך לתקן את הפרי הזה, היית צריך לתקן את זה, בדיוק השם זימן אותך, או אותך, שתהנה ממנו. ובגלל שלא עשית את זה, התחשבנו איתך. אתם לא ידעתם, נכון? עכשיו תגיד, אני בדיאטה, ואתה בפנים, הרוק יוצא לך כי אתה תאב לזה, ואתה לא אוכל משיקולי קמצנות, משיקולי דיאטה, משיקולי חרטה. התחשבנו איתך. כי השם הלך וטרח וזימן לך, כי אתה באותו יום למשל עשית מעשה טוב. השם רצה, כמו שאומרים, רצה לפנק אותך בברכות. הלך, הביא לך, שם לך את זה על השולחן, ואתה אמרת לו, אני בדיאטה. אני לא רוצה עכשיו לעוזר. בורא עליהם זימן לך. שתאכל כאוות נפשך. ואתם צריכים להבין שזה לא מה שאתם חושבים, לא מה שאתם חושבים. התחשבנו איתנו על כל דבר. אצל הבורא, אתם יודעים למה האותיות העבריות, כולם קווים ישרים? למה מסכת מידות, מסכת המקדש, הכל קווים ישרים? גם המנורה של הרומאים אחרת שיש לה עיגולי פינות לא שייכת לעם ישראל. אתם רואים פה את המנורה מאחוריי? זאת המנורה האמיתית. כי אצל הקדוש ברוך הוא אין לעגל פינות. בכל האותיות העבריות, האות היחידה שיש בה, אבל גם כן בתורה של סופר סתם, הוא עושה אותה ישרה. המקום היחידי שמעגלים פינות זה האות סמך. כי את הכל עשה השם ישר. כי הוא ישר, ואתה צריך לדבוק בתכונה הזאת של יושרה. ללכת פלס. מי מפותל ומתפתל? מי הולך ככה ומזגזג בשביל להגיע למטרה? הוא לא יכול ללכת ישר. זה הנחש. זה הנחש. אתה רוצה להצליח בעולם הזה? לך ישר. תהיה ישר ומדויק. כי כמו שאתה תהיה ישר ומדויק, לפי היושרה שלך או שלך, ככה ייתנו לך, ככה ישפטו אותך, ככה תזכה בדין. ישר. זה שיגידו לך, לפעמים, הנה שמואל עד, שיש סביבך אחיות, אחים, דודים, הורים, הוא אומר להם, תצילו את החיים שלכם, ואל תלכו לבית המחלות, ואל תזריקו. סימנו אותו בעיגול אדום, השתבשה עליך דעתך. הם כולם בחושך ובאור. אבל הוא דבק ודובק ביושרה שלו. הוא יודע שרק אם הולכים ישר, האמת עולה וצומחת. מה לא שומעים? לא שומעים? תגידו לי שאני איתה. או שרק אצלו יש בעיה. תגידו, אתם שומעים? זאת אומרת, כולם שומעים? אני יודע שעושים שיבושים לפעמים, אבל מקווה שלא. שומעים. אם שומעים, אז הכל בסדר. זה רק שמואל שם, תוציא את זה מהתקע. בסדר גמור, בסדר, בסדר גמור.
בקיצור, אמרנו, דווקא כשאתה נמצא, והשם עושה לך את הניסיון הזה, כי כתוב לבני ישראל, רק לבני ישראל היה אור בכל מושבתיהם. אתם יודעים שהחושך, כתוב שלושה ימים, אבל זה שלושה ימים, ועוד שלושה ימים, ועוד יום. שבעה ימים של חושך. והחושך הזה נמצא כרגע ממש. החושך הזה מקיף את כולנו. למה הוא מקיף את כולנו? כי אם אתה רואה, ובוא אני אתן לכם דוגמה. הרי כל אדם שיש לו מעט דעת, אל תהיה חכם ולא חכמו לו, מעט דעת. תיקח את הנתונים של שמחת תורה, ותבין, מכרו אותנו בכל הקצוות. העם הזה נמכר, עומדים לך שדרנים, משקרים לך בפנים, אתה קונספירטור. יש לך אתר שאני מעיד עליו שכל מה שהוא כותב זאת אמת ואני מוכן להישבע ולהחזיק ספר תורה. קוראים לו אתר עדנה קרנבל. זה של בחור בשם יוני שהוא ידיד והוא איש של אמת שהמערכת הזאת ריסקה אותו. והוא ברח לארצות הברית. אני עברתי את מה שהוא עבר הרבה יותר גדול ממנו, אבל הוא, השם זימן לו עוד בחור שעכשיו הורידו אותו לא מזמן, העורך דין שעזר לו, והקימו את האתר הזה. האתר הזה עלה לכותרות פתאום, משמיים, כמה שהם נסים לדחוק את זה, הם אפילו עכשיו חסמו לו אותו באיזושהי צורה שיקשה להיכנס אליו, אבל דווקא, אומרים, האמת בארץ תצמח. דווקא המקום הזניח הקפיץ את המערכת. הוא דיבר אמת. חיים עיקר, כשיצאה שמחת תורה, אתם יכולים לראות את השיעור, מכרו אותנו. זו המילה הראשונה שאמרתי. עוד לפני שהתברר מה שהתברר. תזכרו, השיעור הזה נמצא. ולמה מכרו אותנו? זה אותם אנשים שגם כרגע מהמשפחה שלך או השכנים שלך או האחים שלך יגידו שאתה עדיין קונספירטור. אגב, קונספירציה, הם המציאו את זה. את המושג הזה, זה מושג ביוונית. אבל הפירוש שלו הוא בדיוק מה שאנחנו אומרים. שקונספירציה זה התארגנות של קנוניה של אנשים לבצע פשע. זה קונספירציה. מה לא נכון? תיאוריית קונספירציה. תיאוריית קונספירציה זה רק תיאוריה שיש דבר כזה. זה עדיין לא, שזה לא נכון, אבל זה עדיין בשלב התיאוריה. עכשיו, אבל פה, למשל, אתה אומר למשפחה שלך, ואתה אומר להם, שמו, אל תזריקו, כי אין פה באמת מגפה. יש פה תוכנית חיסול. אז אומרים, איך אתה יותר חכם מהאור שעל הקיר? האור שבתוך המסך, אתה יותר חכם ממנו? הוא הרי קובע לי את הסדר יום. הוא מחליט מתי יש מגפה. הוא מחליט מה אני אחשוב. הוא החליט מה עם החדשות. הרי חדשות זה אותיות תחשוד. למה אתה לא חושד? למה אתה מאמין לחרטה שנמצאת שם? למה אתה ממשיך לאכול את מה שהוא מוכר לך, כשזה רעל? למה אתם מאמינים? למה אתם מאמינים לסופרים? למה אתם מאמינים לבנקים? תגידו, אני אשאל אתכם שאלה על הבנק. התחלתי על זה קודם ולא המשכתי. הרי למה אתה חוסך? אומר לך הקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה, אומר לך, תשמע, אדם יעשה עם כספו
שלושה דברים. אחד, יהיה לו בית. שתיים, יהיה לו מסחר. נכון? כחום, אני כבר אומר לך. והשלישי, סחורה. זאת אומרת, זה מה שצריך שיהיה לך. עכשיו, כי סחורה, נגיד עכשיו יש לך גוש זהב, זה סחורה. יהלומים זה סחורה. דברים שלא מתקלים. יש לך אדמה, יש לך עסק, יש לך בית, שלושה דברים הבן אדם יסיים רכושו, מה שיש לו. מה פתאום אתה שם את זה אצל רוטש ילדים ואצל כל היצורים האלה? הם מיליארדרים ואתה העבד הנרצע שלהם. תמשכו את הכסף שלכם מהבנק. תלמדו לקנות אפילו דונם או איזשהו משהו באזור שעולה חקלאי. זה לא יקר. למה אתם צריכים לשמור כסף למקום או למישהו שאתה לא יודע מי ייקח אותו? השם נתן לך כסף, תעבוד בחוכמה, שיהיה לך את שלושת הדברים האלה שהוא אמר, תמיד תחיה טוב. הכסף לא צריך להיות שוכב בשום תוכנית חיסכון, כי אתה לא יודע מה יהיה עם הבנק מחר, או עם הממשלה הזאת. אז מה אתה שומר כסף בבנקים? למי? שהם יתעשרו ממנו? אם אתה כל כך רוצה להלוות, תלווה לגוי. גוי אתה יכול לקחת לו ריבית. יש פה גויים ערבים שיקחו ממך בשמחה הלוואה, אבל אתה צריך שיתנו לך שיעבוד. אתה יכול לעשות המון דברים עם הכסף. יש שם קבוצה של אנשים, במקום לשים בבנק, סתם דוגמה, היא יכולה לקחת, נגיד אם יש מתאגנת כעמותה, וזה חוקי, 100 איש, ואומרים, אני עכשיו קונה, כל אחד שם עכשיו את הפנסיה שלו, את מה שהוא רוצה לחסוך, שם ומתקיד כל חודש, בגלל תוכנית חיסכון, מהמשכורת, מפריש לעמותה הזאת, שהעמותה הזאת שהם הקימו, בונה להם עסקים. לא לתת לקופות גמל שגונבים אותך. היא הקופה המשותפת של הקבוצה, כשיש בה ראשים של אמת, יכפילו את הכסף וישלשו אותו מהר מאוד, הרבה יותר מאשר הבנקים עושים לך. אבל זה לא הרגילו אתכם לחשוב ככה. לא הרגילו אותנו לחשוב ככה. עכשיו תראו, הדברים, אנחנו, הכל פה משובש, הכל. ואם אתם חושבים לחזור לשגרה, אז תדעו לכם, אני כבר אמרתי את זה, לא תהיה יותר שגרה. הכל הולך למקומות שמי שמאמין בבורא עולם ומחזיק בו, לא יעונה לו כלום. כלום. כי כתוב שניים מאיר ואחד ממשפחה. זאת אומרת, לא, יש אחד מאיר ושניים ממשפחה, סליחה. עכשיו, מה זה אחד מאיר ושניים ממשפחה בפירוש שלי? אחד, נגיד כמוני, מאיר באלף ובעין, ושניים מכל משפחה. יודעים את האמת, אבל כל המשפחה לא רוצה לשמוע עליי. זאת עובדה, נכון? אתם חווים את זה. לא רק אלה שפה בשידור, אלא הרבה אנשים שיצא לנו להכיר על הדרך. אני מכיר הרבה אנשים שההורים שלהם בטוחים שהשתבשה דעתם. אני מכיר הרבה אנשים הנה, כמו שדיברנו פה על שמואל היקר. כל המשפחה שלו, ולא רק שלו, זה קורה בכל מקום, גם אצלי, גם אצל אחרים. אני השתבשה עליי דעתי, כי אני אומר את האמת. אנשים לא יכולים, אלא הם כלי להכיל את האמת. עכשיו תראו, ארץ ישראל היא לא שייכת לא למדינת ישראל
והשינוי חייב להיות כמו שמתאר יחזקאל במלחמת גוג ומגוג. והוא אומר שעם ישראל שיהיו פה, שישבו לבטח, ישאלו לאן נבוא ולאן נלך. והרבה יברחו לחוץ לארץ, למרות שהאנטישמיות, תדעו, בעולם, עולה ועולה. ואני הזהרתי, וגם דורית, וגם עירית, אמרתי לכם, אתם, שאתם לא חוזרות לארץ ישראל, אתם תצטערו על זה. כי הכל הולך להתהפך, וזה יקרה ברגע אחד. היום זה בדיוק מי ש... אני עשיתי מחקר על השואה. מחקר במסגרת העבודה שלי. כאילו, אני הייתי מפיק של הצבא ושל כל מיני גופים, ועשיתי פרויקט גדול על השואה, שבעצם בדקתי איך השואה קמה. ואני יכול להגיד לכם שיש לי בזה דוקטורט, אם מישהו אחר רוצה להבין. וגם הסיפור שלי, האישי, קשור לאותה שואה שהייתה בגרמניה. בכלל אותו מחקר. אספר אותו פעם, לא עכשיו. ואני יודע בדיוק מה קרה שם. קיבלתי את זה, היה לי אלפי שעות עם הרבה עדים שסיפרו לי, או שאספנו חומר ממקור ראשון. אתם יודעים, כשעושים סרטים, אתה חייב לעשות תחקיר לסרט. והתחקיר לסרט הוא בעצם מה שיקבע את הצלחת הסרט, אם אתה מדייק. אסור לך לטעות. היום הם עושים סרטים, הם שמים את האמת, אבל עושים מסביב תפורה. במקרה הזה שלי, האישי, יצא לי הרבה מאוד שעות, הרבה מאוד שעות, לשבת עם אנשים שראו את זה בצורה מפוקחת. נכון שבבת אחת זה כביכול קרה, אבל הכתובת הייתה על הקיר. וגם כרגע הכתובת על הקיר, וכל השידורים שלי בשנים האלה, הכתובת נמצאת בענק על כל הקירות. אני מזהיר, ואנשים אומרים לי, תשמע, למה אתה חושב רע? למה אתה חושב, למה אתה מתעסק בחושך? אמרתי להם, טיפשים מטופשים. זה שנשלחתי להציל אתכם, להעיר אתכם, וזה שאתם, זה בדיוק מה שקרה בשואה בגרמניה, שבאותו זמן אנשים ידעו, הרי זה לא קרה בבת אחת, מה שקורה עכשיו, חוקים, מעבירים חוקים. היום אני שומע עיתונאות, צריך לבדוק את זה, אני לא שם את זה בסוגריים כרגע, לא בדקתי את זה לעומק, שבאיראן מפרסמים בעמודים הראשיים, באיראן אל תחשבו שהם מטיפשים, הרי ששם שולט את האילומינצים, שאמריקה השתלטה לכור האטומי בדימונה, והיא זאת שקובעת מה יהיה שם. ואם אתם חושבים שזה לא נכון, אני באמת חושב שזה נכון. כי הקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותנו למצב שלא נוכל לעשות כלום. לא יהיה לנו ביטחון, לא בקור בדימונה, ולא בשום דבר אחר שהוא אנושי או בני אנוש. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותך למצב שתבין. אין עוד מבלבדו שום דבר בעולם, נקודה. ואם את או אתה מצליחים להבין את זה ולחיות עם זה, אתם תהיו פה. אתם תהיו פה ואולי תזכו בעזרת השם לחיי נצח. כל אלה שבאו וטיפסו לארציון, אומר טיפסו במרכאות,
כל אלה שתרמו וכל אלה שבאו מהנשמה. כל אלה יהיה לכם חלק במפתח הזה של הגאולה הקרובה. ואפילו שזה מעטים, אולי יש פה 1,000 צופים, אבל כמה תרמו? כמה? בוא נספור, בוא נראה. יש לנו את החשבונות, הכל בדוק. אני אומר את זה בכאב, אבל יש לכם הזדמנות עדיין לתרום, להטרים, להשיג לא שקל, לא חי שקלים, לא 200 שקלים, פה צריכים הרבה מאוד אלפים בשבילה. כמו שאתה ניצלת, הגעת, הרבה אנשים שמעו אותי וניצלו, וזה לא אחד או שתיים. זה לא אלה שפה בשידורים, כל השאר שלא באים לשידורים ולא עוזרים לכפוי הטובה פשוט. אולי הם חיים במתנה, אבל הם לא מוכירים לך טובה. מי שמוכיר, אמרתי לכם, זה אלה עם הלב מזהב. ויש פה כמה כאלה, ברוך השם, שזיכה אותם וזיכה אותי להכיר אותם. עכשיו, אני, תדעו לכם שאני אומר שפה אנחנו רואים, הדברים, האנטישמיות מתחילה לעלות בעולם. היום ירדתי במעלית עם מישהו שגר בארצות הברית. אז הוא עונה לי כך, הוא אומר לי, תשמע, הוא חרדי. הוא אומר לי, יש אזורים שאני כבר לא הולך עם הכובע שלא יזהו אותי. יש לי זקן, ואני גם מוריד את הכיפ. והוא גר בניו יורק. זאת אומרת ששמה הולכת להיות השואה הבאה. מי שלא הבין, האם ריקה היא אם כל הצרות. ואם אתם לא הבנתם שמשמה תתחיל הרעה, וכל מי שרוצה להינצל, אני מציע לכם לעירית, לדורית, לקוטי, לכל אלה שצופים בנו מארצות הברית. קחו את עצמכם, תמכרו מה שאתם יכולים למכור, וכמה שפה קשה ורע ומפחיד, זה המקום שישמור עליכם אם אתם צדיקות. כי לכל כדור יש כתובת. לכל כדור יש לו סימון. אם נתתם צדקה והעברתם 10,000, 5,000 בדולרים, מעשרות וכל מה שצריך בשביל להקים ערוץ, והלכתם וקניתם עוד מצלמה ועוד ציוד ועוד הפצה, אתם תחיו, אתם תשארו. כי צדקה תציל ממוות, שם זה נמצא. וכל אלה שלא תרמו ולא שלחו, יש לכם במוזניים לעמוד ברגע של, כי כתוב צדקה תציל ממוות. יראו לכם בסרט, יראו לכם שליח החלבן, שליח הבורא, אמר לכם צריכים לעשות עכשיו אפיק שידור שיתמודד מול המערכות האלה. אתם לא הוצאתם שקל, או שלחתם איזה 10 שקלים או 100 שקל. אתם שיקרתם את בורא עולם, הראיתם אנחנו לא מאמינים בך. אז אני אומר גם לאלה של תושבות החוץ, תקחו עכשיו, אני לא צוחק איתכם, תמצאו דרך להעביר תרומה להפקמת אפיק שידור. לא 100 דולר ולא 180 דולר, לא אומר לכם כמה. כי המעשרות שלכם על כל השנה אחורה, לפחות מראש השנה עד היום, חייבת להיות באלפי דולרים. לא רוצים לתרום? אני לא מכריח אתכם. זה האופציות שיש לי לברך אתכם. שהשם יברך אתכם. אני אומר את זה ואני הורדתי את הכפפות. אני הבנתי שאם אנשים לא יתרמו בזמן הזה שנשאר והוא זמן קצוב, אז איך אומרת, אומר מרדכי לאסתר? רווח והצלה יבוא ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו.
אתם מבינים מה יש במשפט הזה? אתם עכשיו תקראו אותו בפורים. אסתר עוד חושבת, אסתר ותלבש אסתר מלכות, את מלכה. אם אתם לא חושבות להגיע להר ציון עם כמה אלפי שקלים, או לשלוח עכשיו עשרות אלפי שקלים, כי להחזיק ולהקים את האפיק הזה זה עולה מיליונים, ואין לכם מה לעשות עם הכסף הזה בקרוב, הוא יהיה נייר שלא שווה כלום. תקליטו, תזכרו את השיעור הזה, יחדור לכם למוח. כל אלה שצופים כרגע ויצפו מחר. אני רוצה לראות שאני רוצה להציל אתכם, ואני בא להגיד לכם, תראו, צדקה תציל ממוות, תצילו, תכניסו את היד כבר לכיס ותמשכו, תצילו את החיים שלכם. אם אתם חושבים שזה קידום, שטויות, הרי מה הולכים לעשות עם הכסף? הרי עוד שנייה הכסף לא שווה כלום, וכבר היום הוא לא שווה כלום. להפיץ עוד שידור, לעשות עוד, לקנות עוד שטח פרסום, עוד להפיץ, עוד להפיץ, עוד שידור, להקים אולפן, להביא את הדברים האמיתיים, להילחם בהם בדרך שלהם. תראו מה עשה יוני היקר, קרא, ריטש להם את הצורה לכל השופטים, מביא, הביא, השופט היורם שקד הזה, תקשיבו, תראו מה זה, השם איך הוא מגלגל, השתבח הבורא, שאומר שילומת רשעים תראה. זה שופט שגנב ממני יחד עם שלמה לחיאני ועוד כמה יצורים, עם דוד לאו ואלה, גנבו ממני את כל הרכוש של הוריי ושל משפחתי. ממני, מחיים עיקר. עכשיו, תקשיבו טוב, יוני הבחור המתוק הזה מעדנה קרנבל פרסם את התמלילים של נועפי נווה עם יורם שקד. ראתה את זה אשתו, אמרה לו, זה הבעל הזבל שלי, עוף לי מהבית, אתה הולך להביא בתולות בתאילנד? לא רוצה בעל כמוך, העיף אותו לקיבינימט. ועכשיו, בשביל לבייש אותו, מה עשה יוני? כי הוא, זה השם שולח אותו. יוני היקר, אני אומר לו, השם יברך אותו ויחזיר את האתר הזה, והאתר הזה יהיה לו הרבה כוח, כי יש פה הרבה אמת, והוא יעיף את כל הזבלות האלה, עם כל אלה שנלחמים בו, אני מברך אותו, ואת כל מי שעוזר לו להקים את האתר הזה. זה אתר ששווה מבחינתי מה שהוא עשה, כי כתוב, מה שהוא עשה להם, רק תראו, רק את יורם שקד, רק בזכות כתבה שהוא עשה, אשתו עיפה אותו מהבית, זרקה אותו, החיים שלו עלובים, הוא גם ככה עלוב נפש. זה לא שאני מחפש את הנקמה, הנקמה עוד תגיע מבורא עולם, לא ממני, כי הוא צריך להחזיר את כל מה שהוא גנם. אבל זה אני שם בצד. אבל תדעו לכם, כשהאמת אצלך, ואתה נלחם בה כמו אריה, אתה והקדוש ברוך הוא יבקש את נרדף, תזכרו. מדובר בשופט יורם שקד. תקישי יורם שקד, השופט והג'ובים, יש באתר אצלי את השם שלו ואת המעללים שלו. חכו, זה רק עוד התחלת הדרך. למה אני שמח? כי אני יודע שציון במשפט תיפדה. אמרתי את זה 1,000 פעם, ואני אגיד את זה 100,000 פעם. איך נדע שהגאולה הקרובה? ברגע, בשנייה, שישפטו שופטים מכל הזבל כימי שמסתובב בארץ, תבוא הגאולה. חד וחלק. חד וחלק. אז תדעו לכם שבסוף ישפטו אותם, וכתוב, הרי איפה הגאולה נמצאת? ועלו מושיעים בהר ציון, מה לעשות? לשפוט את הר עשיו. לא סתם רק את השופטים פה אתה תשפוט, אתה תשפוט את טראמפ ואת הבידה ואת כל היצורים שהיו לפניו, השם ייתן לך כוח אלוקי, מלאכים עצומים יעמדו בהר ציון. יש שם משפט שכל העולם יראה. מה שעשו לעם ישראל יום אחרי יום במשך אלפי שנים מאז שהוא נוצר. ויבואו כולם, אברהם, יצחק ויעקב ודוד ומלכות דוד, וכל האנשים יקומו במקום שאנחנו עולים אליו בהר ציון בראש חודש. ותדעו שמי שלא יודע, בגאולה
כל העולם יעלה להר ציון. כל העולם, תקשיבו, כל העולם, הרי זה יהיה עולם פלאי. עכשיו, בשבתות רק אלה שגרים בארץ, בירושלים, יגיעו להר ציון. בראשי חודשים יבואו כל העולם. אז אתם שהייתם שם, הלכתם בתמימות, ובאתם וקניתם ואפיתם וישבתם יומיים בבית והכנתם מעדנים לבורא עולם וסחבתם איתכם בקבוקים ועליתם בער והיה פקקים וירד גשם והיה שמש והיה לכם קר וכל אלה שבישלו ואפו והגיעו ונתנו ותרמו ועשו, אין מצב שהבורא לא מחזיר. אין מצב. אתם יכולים להביא גאולה. אבל כמה אנשים יש להם את התובנה הזאת? כמה? כמה אנשים? מעטים, תדעו. ואני אומר לכם, כאילו, מבחינת הרעיון, אין לכם משהו יותר טוב לעשות בעולם הזה. אין לכם. אין לאף אחד. תזכרו שהשם אוהב צדקה ומשפט. המשפט, דיברנו עכשיו כל הערב הזה, על, המשפט זה גם המילים שאתה מוציא מהפה. המשפט זה איך אתה שופט, תתחילו לסגור את הפה. שמעתם על פלוני, שמעתם על אלמוני שאתם מכירים, לא לשפוט אותו, לא לדון אותו. כי אמרנו, אני מזכיר מה שאמרתי בשיעורים אחרים, אומרים, תדעו לכם, אצל הקדוש ברוך הוא אין מושג של זמן. אנחנו הקטנים והמוגבלים חיים במשבצות של זמן. אבל בעולם ההוא אין זמן. בממד השני אין זמן. כשאין זמן, מה שפה דקה, עכשיו יכול להיות 100 שנה. כי אין שם, אי אפשר לאמוד את הזמן. כי הקדוש ברוך הוא אין סופי, אין לו זמן. אבל פה בעולם הגשמי, בגלל שהוא מתחדש ומתקלה, מתחדש ומתקלה, הוא חייב לעבוד בנקודות של זמן. כי ככה הוא ברא אותו מאותו חטא. האדם הראשון בעץ הדעת. ואותו עץ הדעת, אנחנו צריכים עכשיו לטעום מעץ החיים. עץ החיים זה העץ האמיתי, ואכל וחי לנצח. וכתוב, ובילה המוות לנצח. אז זאת אומרת, כל יסוד האמונה, כל יסוד החיות שלך, במיוחד בתקופה של החושך העצום והגדול שאנחנו חווים כרגע, אלה שרואים את האור, הם אלו שיצאו מהמצרים והמצרים של היום. אלו היחידים. כי בחושך, אתם יודעים מה אומר המדרש? אחד הדברים שהשם עשה להם חושך, נגיד, הם היו עבדים, אז הוא היה עובד אצל איזה מצרי. אז המצרי לא היה רואה אותו, היה רואה חושך. כמו שהיום לא רואים שהכל חרטה, והכל גונבים אותך ומשקרים אותך ומכרו אותך, והם לא רואים היום את השואה שבפתח. הם לא רואים שחוקקו כל חוקים שכל שוטר יכול להיכנס אליך הביתה. מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. חוקקו פה חוקים שאפשר יהיה להזריק לכל אחד. חוקקו פה חוקים שאתה לא יכול להחזיק בבית כסף מזומן, רק מה שהוא מחליט. חוקקו פה חוקים של חוק חינוך חינם. לא, מה זה חוק חינוך? בעצם שיש חוק חינוך, אתה חייב לשלוח את הילד שלך למוסד. מוסד אותיות סדום. זאת אומרת, אתה לא יכול לגדל אותו עכשיו בטבע. אתה לא יכול, או קבוצה של 100 אנשים שרוצים עכשיו להקים בית ספר שלהם, לא יכולים. גם אם אתה דוס ואתה רוצה להקים חיידר וכוילל, אתה לא יכול להקים אותו בלי אישור של האסמה שס, ותקים עמותה וכל החרטות שלהם שישלטו בך. זה חוקים לא חוקיים. ויש עכשיו את חוק הסבירות, שכאילו כל החוקים מתבטלים בשביל איזה 12 מטומטמים, איזה
פיגול אחד, ואסתר ההפך מחיות, וכל היצורים האלה, הם עכשיו יחליטו מה סביר ומה לא. זה לא חוקי. מיוחד שהם אוהבי ערבים. אתם מבינים לא הבנתם שכל הרופאים מכרו אתכם בשקל? ומספרים לך על חיסונים ועל חרטרונה. אתם עוד לא הבנתם את השקר הגדול? ואם אתם הבנתם, ולא הבנתם שמכרו אותנו עכשיו כאן, מכרו את היישובים, והוציאו 200 אלף איש מהבתים, והורגים פה כל יום חיילים, מי הורג אותם? כל אלה שאחראים על ביטחונך, גם אלה שבשם ביטחונך הזריקו לך זריקות רעל, גם הם אחראים על ביטחונך. אז יש לך משרד המחלות ומשרד הביטחון, כל עוד אתה קונה ושותק על השקר הגס והמכוער הזה, אתה תאכל אותה. עכשיו, אם אתם נותנים כוח, איך נותנים כוח? אחד מגבים, שתיים מצטרפים, שלוש תורמים, ארבע. אתם יודעים איך יודעים שזה איש של אמת? רק מי ששם את דמו. אתה יודע מה זה דמו? דמים זה כסף. אם אתה בא, מתחבק איתו, זורק לך, זה לא אמיתי. אתה לא איתי, כי אתה יודע שחיים צריך בשביל להציל את אחיך, זה שבחושך, צריך הרבה כסף. אם אתה מביא לו 100 שקל, אתה מבייש את עצמך ומבייש אותו. ואל תגיד לי שאין לך. אני לא אוכל את זה, בורא עולם יודע בדיוק מה יש לך. החשבון זה לא איתי, החשבון זה איתו. ואני לא, עדיף שלא תיתן שקל, אל תבוא, אל תצפה, אל תיכנס, אל תגיב, אל תשמע את השידורים האלה. מה באת לאסוף? מידע? למה באת? אומרים לך שיש פה שליחות ורוצים לעזור לך, לעזור לאחיך. אבל אתם לא רוצים. עכשיו, איך לא רואים? לא רואים כי אנשים נמצאים בחושר, נמצאים בחשיכה. זה קורה גם לאנשים חכמים, שהם לא מבינים את החושך ואת העלתה הכבדה שסובבת אותם. הם לא רואים אותה. אני אחזור רגע למכת חושך של מצרים. אפשר לדבר עליה הרבה, אבל אני רק בשביל לסכם ולחתום את השידור. במכת חושך, אחד הדברים שהיו שם, העבד היהודי העברי שהיה במצרים, נגיד היה בווילה של הפרעונים או של השליטים, או המצרים הרגילים, שהם היו עשירים, אלה מלא עבדים, עבריים. ואז, הרי, אז הוא, היהודי אסור לו לא לגנוב ולא בטח, הוא עבד, הוא לא יגע באף אחד. אבל הוא יכול היה להסתובב במרתף, בארונות, בכספות, כי המצרי היה תקוע. הוא מסתכל על המצרי, המצרי לא רואה אותו בכלל. לא רואה כלום, תקוע. ענן של חושך. זאת אומרת, הענן של חושך כתוב וימש חושך. זאת אומרת, הוא ניגש למצרי, הוא רוצה לגע, הוא נוגע בענן שעוטף אותו של חושך. החושך הוא בעיקר במחשבה. ואז הוא רואה שהוא לא רואה אותו. אז הוא מתחיל לחטט לו שם בבית. וכל זה עשה, למה עשה השם? אומר לו, תשמע, עכשיו, כשהוא בא לצאת ממצרים, כבר אחרי המכות, והמצרים רואים את הכוח של הבורא שמכה בהם, אז הוא אומר לו, תשמע, אני רוצה ממך להשאיל ממך את הזהב שיש לך. הוא המצרי עונה לו, לא, מה, אין לי כלום, תאמין לי, אני לא, כבר כמה חודשים, אין הכנסה. אז הוא אומר לו, בוא נלך ביחד פה, הוא פותח לו את הדלת, מוציא לו את הזה, הוא מראה לו פה, הוא הכבטה פה, הוא מוציא לו מטיל זהב. הוא מראה לו את זה, המצרי, כי הוא כבר חיפש, בזמן שהיה שלושה ימים חופש, חושך, הוא חיפש את הזהב, את כל מה שיש לו בר ערך, ככה השם הכניס לו במוח לחפש. ואת כל הדברים האלה שהוא מצא בחושך, הוא לקח לו, השאיל לו.
לא מגיע לו פיצויים על כל השנים שהוא עבד? אתה עבד? אז הוא אומר, ככה הבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ויצאו ברכוש גדול. בשביל לצאת ברכוש גדול, היה צריך קודם כל להוציא מהמצרים את הכסף שלהם. אחר כך הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הביא את הכסף של פרעו עצמו, את כל האוצרות שלו, שם אותו בים, והים פלט אותו לעם ישראל. עכשיו, אז עכשיו, אז תבינו שבמכת חושך אתה אוסף מידע, אתה אוסף את הזהב, אתה יודע איפה הזהב נמצא. או אתה יודע איפה מחביאים המצרים את האוצרות שלהם. וביום פקודה, בעזרת השם בקרוב, ממש קרוב הזמן. אז תיקחו בחשבון. גוג ומגוג נמצא כבר בשלב. המלחמה של גוג ומגוג, הכי ארוך שאמרו, זה מקסימום שבועיים. הגאון מבינה מדבר על דקות. החכמים מדברים על אולי ימים. זה הרבה שלבים יש לגאולה, אבל השלב הזה של המלחמת גוג ומגוג ממש, תדעו שפה, כמו שכתוב שם, למרות שנבואות רעות לא צריכות להתקיים, אבל מכיוון שאנחנו יודעים, אומרים שהשמיים פה יוחשכו לא רק מהעננים, אלא מכמות המטוסים שיבואו להפציץ אותנו. או מהפצצת אטום שתזרק פה. אבל פה יהיו הניסים הכי גדולים בעולם. אבל למי יהיו הניסים? למצעדי החרטבה? לכנסת? לכל אלה שצחקו מאיתנו? הם רק יראו את הניסים, הם לא ישתתפו בהם. כל אלה, אם לא יעשו תשובה, לא יישארו. אין מה לעשות. רק אלו שהחזיקו בבורא עולם, רק אלו שעשו תשובה על באמת, רק אלו שנצמדו לעולם שמעל העולם, מה שנקרא מעל הטבע, רק אלה שבאמת טרחו וקמו ועשו והגיעו, ויש להם לב, כמו שאמרנו, שהלב עצמו הוא זהב. תדעו לכם, אומרים בפרקי אבות, שאלו איזה מידה הכי טובה שיכולה להיות באדם. אומרים שהוא חבר טוב, שהוא שכן טוב. כל מיני סימנים של אנשים טובים. אומרים להם, התשובה היא, רק אדם שיש לו לב טוב. לב טוב גובר על כל החסדים, על הכל. כי מי שיש לו לב טוב, פשיטה שהוא עושה חסדים. מי שיש לו לב טוב, פשוט לבורא, שהוא בא מאהבת עם ישראל. ואם אתם לא באים מתוך אהבה, ואם אתם לא באים מתוך נתינה, ואם יש לכם ספקות, יש לכם עמלק בלב, ואין לכם לב טוב. כי כשאני אומר לתרום, הייתם צריכים לרוץ לתרום. לא עכשיו, כשהחרב כבר עוד שנייה יורדת. איפה הייתם כל השנה שהתחננתי, ביקשתי? אולי כל אלה שלא תרמו, על כל אלה שלא הספקנו להציל, אולי אתם תהיו מחויבים בדין? תחשבו על זה. אבל אלה שתרמו ואלה שנתנו ואלה שנותנים, מכל ליבם ומכל כספם, אלו הקדוש ברוך הוא ישמור עליכם כבבתנו. אני בטוח. למה אני בטוח? כי כל מה שאני, כל קונס השליחות, דבר שני, אני יודע בוודאות גמורה שנשלחתי להציל,
ודווקא בשביל לזכות אתכם, אמרו לכם לתרום, לתת צדקות. האטימות הזאת של הרוב המוחלט של הצופים, הרוב המוחלט, כי מי שנותן הם בודדים, מאפלה. והדברים האלה, ואני לא, אני אומר את זה כי זה כל כך חשוב, כל כך חשוב להציל אתכם קודם כל, אלה שפה, וכל כך חשוב להציל את האחים שלנו, וכל כך חשוב במקרה שלנו, אתה חייב להילחם בהם, בכוח שלהם. דיברנו אתמול שהרי אמרנו, שיוויתי והדמתי את זה לקרב הזה שנקרא ג'ודו. בג'ודו כל העיקרון, יבוא לך מישהו 7 מטר או דוד מול גוליאת, אתה משתמש בכוח שלו להפיל אותו, בכוח שלו להפיל אותו. אז הכוח שלהם זה כסף, הכוח שלהם זה תקשורת. לך תעשה עדנה קרנבל, לך תעשה להם קרנבל שהוא יפיל אותם, הכוח שלהם, דווקא בתוך האינטרנט, דווקא בתוך הזה, שם תפיל אותם. אז פה, לעדנה קרנבל היה בחור שתרם והשקיע, או כמה אנשים שהשקיעו שם ותרמו לו. חיסלו אחד מהם לא מזמן, את העורך דין היקר הזה, אבל השם יקים אותו לתחייה. יקים אותו עוד מעט ממש בקרוב. אנשים כאלה לא יעונה להם כלום. כל אלה שדווקא בזמן הזה השתדלו, התאמצו, צפו, קמו, באו, עלו להר ציון. אין, תבינו, אני לא אומר את זה סתם, אני מדבר מתוך הלב, במילים שיוצאות מהלב, צריכות לחדור אל הלב. לא באנו פה לשום דבר אחר. כל המטרה היא להציל את עם ישראל, את אלה שזכאים להצלה. אנחנו באים מתוך אהבת חינם, שהיא מה שמנצחת את שנאת החינם. תבואו באהבת חינם, בלי תמורה. ומה זה חינם? חינם של האנשים. שאתה אוהב את החן של האיש ההוא ושל האישה האי ושל הזקן ההוא, את החן האמיתי שמקיף אותם. זה נקרא לאהוב את החן של האנשים, אהבת חינם של הבריות, במיוחד שהם שייכים לעם ישראל, וזה לא משנה מה המוצא שלו, מה הצבע שלו, מה הדיבור שלו, אתה אוהב אותו. אוהב אותם כי אחיך, אין מה לעשות. כמו שכל האצבעות לא שוות, וכמו שהפנים מסודרות, איך שמסודרות, כמו שהמנורה, כמו שהפיתום הקטורת, יש בה את כל סוגים של האנשים, אבל ביחד זה מעלה את הקטורת לכוח להשם. אז אנחנו, כל התפקיד שלנו, כל המערכה הזו, היא רק לעשות טוב לבורא עולם, להפיץ את התורה, לזכות את הרבים. אין לכם בתקופה הזאת מעלה יותר גדולה מזיכוי הרבים. ואדם שהציל נפש אחת בישראל, אחת, הציל את העולם כולו, ואתה לא יודע כמה הצלת. אתה לא יודע, אתה לא, אנחנו לא יודעים. אנשים פוגשים אותי לפעמים ברחוב, אומרים לי, חיים, תשמע, חייבים לך את החיים. אמרתי, לא חייב לי את החיים, אני רק שליח. כי הם הגיעו לתודעה, הראשון שיצא נגד כל החרטרון, הראשון שעלה על במות, הראשון שצרח, וזה נכון שהיו איתי עוד כמה שהצטרפו. מי העלה את הכל? אחרי זה כל המעתיקנים וכל ה... יש איזה רב אחד מחזיר בתשובה, מרוב שרעדו לו הביציות, סגר את עצמו בחליפה של אסטרונאוטים, שלא ידבק בו איזה נגיף
שאין דבר כזה בכלל נגיף. ואז באתי אליו ואמרתי לו, עוד הייתי איתו בקשר, אמרתי לו, תשמע, כל מי שהחזרת בתשובה עבר למישהו אחר. אתה מפחד מנגיף, לא קיים ולא מבורא עולם שאתה אומר לאנשים לחזור. אז כנראה ש... והוא תפס טרמפ. לא הביא דברים בשם אומרם, ולא מי שהציל אותו אפילו לא אמר תודה. ובשמיים התחשבנו איתו. אין מה לעשות, ככה זה עובד. כל כפויה טובה. כל האנשים שאכלו, יש להם מיליונים בבנק, אבל אין להם זכויות. אין להם זכויות. אז תדעו שכל מה שאנחנו יכולים לעשות בזמן המצומצם והמועט שנשאר, לא נשאר הרבה זמן. שאלתם אותי קודם, כוונו על אדר ב', אם אנחנו נגיע לאדר א', מה זה אם? כשנגיע עוד רגע, הכל מתחיל לרוץ עכשיו. אתם תראו את זה בקרוב. אני מאחל לכולכם, באמת מברך אתכם קודם כל, כל אלה שאני מברך את כל עם ישראל שיעשה תשובה. אני מברך את הפצועים ואת החיילים, שהשם ישמור על כל חייל, שלא תיפול שערה משערות ראשו. שכל החיילים האלה שנמצאים עכשיו בקור הזה בעזה, שיהיה להם חם בלב, ושמירה מלאכית מעל הטבע, על כל חייל וכל לוחם שבאים מתוך נשמתם. שכל החטופים האלה יסתבר שלא עשו להם כלום, והלוואי ויחזרו ויהיו כאיתנו, ואיתנו. וכל מי שעוד יעשה ועשה למען עם ישראל, שהשם יברך אותו. ולכל האנשים העיקריים שעולים להר ציון, השם יברך אתכם. והכי חשוב, לכל תורם ותורמת, כל מעשר ומעשרת, שהשם ייתן לכם ברכה, קודם כל שמירה עליונה מעל כל השמירות שיש, וישמח אתכם בכל דבר בגאולה הפרטית שלכם, כל מה שאתם צריכים, השם ייתן לכל אחד ואחת מכם. השם ישמור את כולם. לילה טוב. מה היה שם בתגובות? מה קשור, מה נגע הצרת, לא הבנתי. אני התכוונתי, בתוך עם ישראל, אתה לא הבנת כנראה מה אמרתי. לא התכוונתי על העולם, התכוונתי בתוך עם ישראל, יש תימני חוטי, ותימני שמי, והם חלוקים. תראה, יש שכונות של תימנים, 10 בתי כנסת, כולם ריקים. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה כזאת אחדות של צבע, שאתה באת מצנעה, ואתה באת מ... איפה שבאת. ולכן לזה התכוונתי. לא מעניין אותי אשכנזי, לא מעניין אותי ספרדי ולא ספרדי ולא עדות האלה. יש לנו אהבת אדם באשר הוא עם ישראל, באשר הוא אדם. וזה מה שהתכוונתי לצבע. כל מה שכתבת נכון למקום אחר. לילה טוב לכולם, השם ישמור את כולכם, ברכה והצלחה בישועה קרובה לבוא, אמן, אמן. נצח נצח, סלע סלע, בעת בעת.